ובכן, היום אנחנו מדברים על המזון הבריא, ומדוע אנחנו עדיין קבוצה כל כך קטנה של אנשים ברחבי הארץ, למרות כל החינוך, למרות כל הספרים, כל המידע בעיתונות, הטלוויזיה, למרות כל זאת אנחנו עדיין קבוצה מאוד קטנה בשוליים של החברה, שאכפת להם מהבריאות ומהמזון הבריא, ועדיין לא הגענו למקום שהיינו אמורים להיות בו, שזה לפחות 50% מהחברה. אז מה ההיגיון הבריא בלבד? למרות זאת אנחנו מבולבלים עדיין, עדיין יש שאלות. תמיד אנשים אומרים, אבל היא אומרת, אבל הוא אומר, אבל אומרים ש... תמיד יש תגובה כזאת לכל דבר ששומעים, כי אנחנו מלאים בדעות מנוגדות זו לזו, שמשפיעות עלינו ולא מאפשרות לנו לשנות את אורח חיינו בצורה שתשפר את בריאותנו. ולכן העובדה בשטח מדברת בעד עצמה, שהיא בחברה שלנו, כ-50% מהאנשים המבוגרים, ומבוגרים זה מעל גיל 20, לא מעל גיל 50, כבר יש להם מחלות כרוניות, בהרבה מקרים מחלות כרוניות קשות. הצעירים עדיין חושבים שהם לא ניתנים להבסה, שהם חזקים מדי, אבל כבר בגיל 25 הרבה מהם לוקים בדפרסיות, חרדות וכל מיני בעיות מסוגים אחרים, וחושבים שזה נורמלי. וכבר בגיל 30 אנשים רבים, אחוז גבוה מאוד בחברה כבר על תרופות במרשם, בטח תרופות שלא במרשם, כאבי ראש כרוניים, גם לאנשי הבריאות. ובגיל 40 ו-50 כבר זה 2, 3, 4, 5 תרופות בו זמנית, וגיל 60 ו-70 הרופא נדהם אם אתם עדיין לא לוקחים אפילו תרופה אחת. זה כל כך נדיר וחריג בחברה החולה שלנו, החברה המערבית המתקדמת כביכול. המודרנית. כלומר, אנחנו חברה חולה. ולא נעים לנו להקשיב למילים כאלה. אנחנו לא אוהבים לחשוב על עצמנו ככה, אבל זאת העובדה. ואנחנו יודעים מה הפתרונות. אנחנו כל הזמן שומעים על זה. ועדיין מטאטאים את הפתרונות האלה מתחת לשטיח. ואחת הסיבות העיקריות לכך היא שאנחנו עדיין לא רק מבולבלים, אלא מישהו מבחוץ מבלבל אותנו. זה גורם לנו להרגיש כאילו זה לא חשוב, זה לא משנה. וכל פעם כשמישהו מחנך, באים עשרה ומחנכים ההפך. לפעמים במזיד, מסיבות פוליטיות, כלכליות, כוחניות, העיתונות מבוססת על פרסומות, והמפרסמים בעיתונות הם אנשים מאוד ספציפיים, חברות ענק, ויש להם מטרה להמשיך לבלבל את הציבור כדי שהוא לא יעשה צעדים חשובים וחיוניים לשפר את הבריאות. אנחנו יודעים שהסיבות העיקריות הן הרעלה מצטברת מהסביבה ומתעלמים מזה. סיבה אחרת היא הצטברות של תזונה לקויה או של מחסור בחומרים תזונתיים חשובים. ומתח נפשי מצטבר בחברה. חשיפה קשה מאוד לקרינה אלקטרומגנטית ושדות אלקטרומגנטיים ועוד כמה סטרסורים סביבתיים שאפשר לשלוט בהם במידה ניכרת. אבל הדבר הכי חשוב, הדבר שממנו אנחנו עשויים מולקולה אחר מולקולה, זה המזון. ודווקא פה אנחנו יכולים לעשות שינוי הכי משמעותי תוך שליטה מרבית. ואולם דווקא פה אנחנו נכשלים. וזה לא כי טעים לנו. וזה לא כי אנחנו חושבים שמזון אורגני זה רמאות. אלה דברים שבלבלו והכניסו אותנו לחשיבה מדומה מהסוג הזה. אנחנו מספיק הגיוניים להבין שזה לא כך. אבל הספקות שמצליחים להחדיר בנו אנשי שררה וחברות ששולטות בהליכי הרוח של המוסדות, הממסד הרפואי, גם העיתונות, המומחים למיניהם שמייצגים את הממסד,
לפעמים מושכרים שירותיהם לחברות תרופות, והם אומרים מה שהם רוצים, מה שהחברות אומרות להם להגיד. אלה סיבות שמשפיעות עלינו לטווח ארוך. אבל הרבה יותר גרוע זה מה שבא עם בפנים, לא עם בחוץ. מה שבא עם בפנים זה לדעתי הדבר העיקרי שגורם לנו להישאר בשוליים כחברה שוחרת בריאות. אוקיי, אנשים שוחרי בריאות שרוצים שהאמת תצא לאור ותופץ ושנהפוך להיות הרוב ונפסיק להיות מיעוט שצוחקים עליו, שאומרים שהוא תימהוני, שהוא תלוש, שהוא סתם רוחני או ניו אייג'י. במקום שישים אותנו בפינה הזאת ויגיד אנחנו לא רוצים להשתייך לקבוצה הזאת המשונה של אנשים שוחרי בריאות, שאנשים ירצו להצטרף כי מרגיש שיש כוח בקבוצה הזאת, ואז נגיע למסה קריטית מסוימת והחברה תוכל סוף סוף לצאת מהמלקחיים האלה של מחלות כרוניות. קודם כל אנחנו צריכים לשטוף את הכביסה, או לשטוף את הכביסה של עצמנו, ואולי אפילו בפומבי. כי אם אנחנו נודה במה לא טוב בקבוצה של שוחרי בריאות, אף אחד אחר לא יוכל להאשים אותנו בזה. אנחנו נהיה אלה שמודים בבעיות שיש לנו כחברה שוחרת בריאות, כאנשי טבע או אנשים שאוכלים בריא או מנסים לאכול בריא, אנחנו נודה בזה ואף אחד אחר לא יוכל לצחוק עלינו. וננסה לשפר. ואז נראה לחברה שאנחנו באמת רציניים ולא אנשים מהשוליים. דבר ראשון זה שינוי תדמית עצמית. מי בדרך כלל מגיע לרפואה טבעית ואכילה בריאה בימינו? יש חתך מסוים של האוכלוסייה, וכמובן אני מדבר בהכללות, שאולי נוגעות ל-90%, 95%, תמיד יש יוצאים מהכלל. אבל אתם בטח תבחינו באמת שבדברים שאני אומר. זאת אמת חברתית, אנתרופולוגית. האנשים שמגיעים לבריאות ואכילה בריאה ואפילו יושבים בדרך כלל בקהלים מהסוג הזה, כי זה חשוב להם, הם אנשים שיש להם חרדות. חרדות שבאות מגיל מאוד צעיר, לפעמים מגיל שנתיים, גיל שלוש. נחשפנו לחרדות של ההורים שלנו, או הסבים והסבתות יוצאי שואה, ואנחנו רואים איזה דברים גורמים להם לחרדות ולומדים מהם דפוסי התנהגות חדשים כבר בגיל שנתיים והופכים להיות חרדתיים בעצמנו. כלומר, ממש אנחנו יורשים את החרדה מתוך למידה, לא מתוך גנטיקה. ורואים את זה שוב ושוב ושוב אצל תינוקות שההורים שלהם עברו טראומות מסוימות, והתינוקות מגיבים בגיל שנתיים שלוש עוד לפני היכולת לתקשר באופן ורבלי, ואותם דברים שגורמים לחרדות אצל ההורים שלהם גורמים לאותו דבר גם אצלם, למרות שהם לא חוו את אותם טראומות שהדורות הקודמים חוו. אנשים כאלה כל הזמן חווים חרדות בלי לדעת למה. אין להם סיבה מוצדקת כי הם לא עברו את החוויה. לכן הם צריכים למצוא סיבות. הם מחפשים אותם כל הזמן. הם מגיעים למצב של חיפוש כללי, ומכיוון שהחרדות משפיעות גם על יכולתן להתמודד עם בעיות בריאותיות, שכמובן מוסיפות לחרדה, הם מנסים כל הזמן למצוא שיטות או פתרונות לבעיות שיש להן, החרדתיות והגופניות הנובעות מכך. וכשהם מנסים זאת, הם משפרים את האכילה, הם מתחילים לאכול יותר בריא, הם מתחילים לאכול יותר אורגני, הם מפסיקים לאכול מזונות שמשפיעים עליהם לרעה, והחברה מסתכלת עליהם מהצד ואומרת להם, מה קורה פה? הם אנשים חרדתיים, והם גם אנשים שאוכלים בריא, כנראה שיש קשר בין שני הדברים, ואז מפסיקים לקחת אותם ברצינות, למרות שיש להם בעיה אמיתית ומוצדקת. אבל אי אפשר לקחת אותם ברצינות כשהכל נובע מתוך הרדה והם לא עושים את הפעילויות הבריאות בצורה רגועה,
מיושבת, קבועה. ומכיוון שמחפשים הרבה שנים ולא מוצאים פתרונות לבעיה המרכזית והמקורית של החרדות, כשהם לא מוצאים משהו, החיפוש נמשך ומגיעים לדברים יותר ויותר קיצוניים לכאורה. דברים יותר ויותר רחוקים מהמרכז של החברה. והזרם המרכזי מתחיל להוקיע אותם יותר ויותר, ולא לקבל אותם. הם מרגישים תלושים ומנוכרים. לא יותר קשה להם. אנשים כאלה, בסוף החברה נותנת להם שם. שם מחריד. הם נקראים אנשים שסובלים מאוסופניה. שמעתם את המושג? זה שם שניתן על ידי רופאים מהוללים מהזרם המרכזי שבחברה, מהממסד, שם שניתן או כינוי שניתן לאלה שאוכלים בריא. זה נחשב עכשיו מחלה, מחלת נפש כמעט. אתה אוכל בריא, אתה לוקה באוטופניה, אתה אדם שלא, זה כמו הפרעת אכילה מבחינתם, כמו בולימיה ואנורקסיה, למרות שהן כמובן שונות, אנורקסיה ובולימיה זה מחלות קשות. וכאן, על אדם שאפילו מנסה לאכול בריא, כבר מטבעים בו את החותמת של המחלה, למרות שהוא סתם מנסה לאכול בריא. זאת הבעיה שהחברה עכשיו יצרה, לגרום לאנשים שמנסים לשנות את דפוסי התנהגותם לאכילה יותר טובה, נותנים להם כינוי כזה וכאילו להכפיש את שמם ולתת להם להרגיש לא טוב עם זה שהם אוכלים יותר בריא, לתת להם שם כינוי מחלה כזה. בקיצור, אנחנו צריכים קודם כל לנסות להפחית את רמת החרדה בפעילויות שלנו ולטפל בחרדה במקום לטפל בתזונה, למרות שכמובן תזונה משפיעה על חרדות, למשל מחסור במגנזיום מחמיר את מצב החרדות. אבל אם אנחנו מודעים שהבעיה היא קשורה בחרדות, למה לא נטפל בה? למה נלך לאנשים מקצועיים שמטפלים בחרדות בשיטות מוכרות ומוכחות, כמו ה-EMDR, ה-Brain Spotting, ה-MTTG, שזה שיטת אבחון על סמך מה שדיברנו קודם, מה שבא מדורות קודמים, ולהבין מאיפה זה בא, ולטפל. אפשר אחרי זמן קצר יחסית לעזור לאנשים לצאת מהמצב של החרדות, ואז הם יכולים להמשיך באכילה בריאה מתוך בחירה ולא מתוך ייאוש. וכשאנשים מסביב רואים שההתנהגות הזאת היא מייצגת גישת חיים מיושבת שמטרתה באמת לשפר את הסביבה, לשפר את האקולוגיה הפנימית והחיצונית של הגוף ושל כדור הארץ, אי אפשר יהיה לקרוא לזה בשם מכפיש כמו הפרעת אכילה. עוד בעיה מהסוג הזה, מהסוג האישי, הרבה אנשים שמגיעים לאכילה בריאה הם דווקא האנשים שהיו הציפורים הקנריות, אותן ציפורים שקורי הפחם או הקורים השונים מחדירים למכרה קודם כל, כי אלה הרגישות שימותו קודם אם יש הרעלה, אם יש דליפת גז למכרה. הקנריות ימותו קודם, ואז הקוראים ידעו לא להיכנס למכרה. גם בחברה שלנו יש הרבה קנריות. תמיד זה כך בכל חברה, בכל קבוצת אוכלוסין. הקנרים או הקנריות הם האנשים שהסף שלהם הרבה יותר נמוך, מבחינה של יכולתם לפתח מחלות כשהם נחשפים לרעלים מהסביבה. למשל, אם למישהו יש מחסור באנזים מסוים שמטרתו בגוף להיפטר מהורמונים מסוימים, אז אותם הורמונים שנחשפים אליהם, גם באוכל, גם מתוך הגוף שמייצר את ההורמונים וגם מזיומים סביבתיים, אותם הורמונים יגרמו לאותו אדם ללקות ראשון במחלת הסרטן, לדוגמה, סרטן הורמונלי. בסופו של דבר, לכולם תהיה מחלת הסרטן, אם כולם נחשפים לכמות מספקת של אותם הורמונים.
אבל יש כאלה שיהיו יותר רגישים והם יהיו הראשונים. החברה לא תהיה מודעת לכך שכולם במצב של סיכון, כשכולם אוכלים מזונות דמויי הורמונים, הורמון מימיקרס, כמו חומרי הדברה שיש בהם דברים כאלה, וכמו החומרים בפלסטיק, כמו הביספנול A. חומרים דמויי הורמונים שרובנו אוכלים או בולעים או נושמים ולא חושבים על זה פעמיים. אבל אלה שכן חושבים על זה פעמיים הם אלה שמרגישים את התוצאות. הרגישים ביותר בינינו זה דווקא אותם רגישים, אולי בחברה של פעם, לפני 100,000 שנה, כשעדיין לא היו זיהומים סביבתיים ולא היה ביספנול A בפלסטיקים, אותם אנשים לא היו מרגישים רע בכלל. הם אולי אפילו היו הכי חזקים. אבל בחברה של היום הם החלשים ביותר, כי הם נחשפו כמו כולנו ולא יכלו לעמוד בכך, כי היה חסר להם אנזים שבטבע האמיתי, הנקי, הטהור, הם לא היו נחשפים לדברים האלה ולא היו מגיעים לסף הזה של מחלה. דווקא אותם אנשים הרגישים כל הזמן מחפשים בריאות, כי חסרה להם הבריאות. הם נחשפים לדברים שאחרים לא מזיז להם מהם, והם מרגישים שמשהו לא בסדר אותם. למה דווקא אני חולה ואחרים לא? ושוכחים שכל אדם שונה מבחינה גנטית, כל אדם שונה מבחינה סביבתית, איך הוא גדל, מה אמא שלו עשתה בזמן שהוא היה ברחם שלה. שוכחים שיש הבדלים מהותיים בינינו, ורובם מתבטאים ברגישות רבה יותר מאחרים לאלמנטים סביבתיים שונים. מכיוון שאנחנו משווים את עצמנו לאנשים אחרים מסביבנו, אנחנו כל הזמן מרגישים הרגשת נחיתות. ושוב, החרדה תוקפת. והרגישות הזאת היא גורמת לנו לחפש פתרונות כל הזמן. ומכיוון שיש המון פתרונות והרבה אנשים שמנסים למכור לנו פתרונות, אנחנו הולכים מפתרון לפתרון. והרבה פעמים לא מצליחים הפתרונות האלה. עד שמגיעים למשהו שמרגיש טוב, התחלנו לאכול אורגני. כמות הרעלים שיש בהם חומרים דמויי הורמונים פחתה, והרגשנו יותר טוב. זה עשה לנו משהו, אז התחלנו להיות אובססיביים בנושא של לאכול אורגני. אנשים מסביבנו אומרים, וואלה, איזה אובססיות. וואלה, איזה קיצוניות. הוא לא יאכל את התותים האלה, הוא לא יאכל את הפרסקים האלה. כי זה לא אורגני, משהו לא בסדר בו, במקום להגיד משהו לא בסדר בחומרי ההדברה. אנשים שמסביב לא מבינים, לא קיבלו חינוך לגבי אותה רגישות שיש לאנשים מסוימים, אותם קנריות שבינינו. הם ממשיכים לחפש ומתחילים לנסות להימנע עם מזונות מסוימים, כי הם שמו לב שמדי פעם הם אוכלים נניח דברי חלב לדוגמה ומרגישים יותר גרוע. כבר יש להם נטיות, כבר יש להם דלקתיות בגוף, משהו כרוני. הם הפסיקו לאכול דברי חלב, הרגישו יותר טוב. כמובן שהייתה לזה הצדקה, כי דברי חלב זה חלבונים זרים מפרה, והחלבונים הזרים גורמים לתגובה חיסונית, ולמי שכבר יש רגישות רבה, התגובה החיסונית תתבטא בדלקתיות הרבה יותר קשה. כשהם יפסיקו דברי החלב האלה, הם ירגישו יותר טוב, פחות דלקת בגוף באופן מיידי. תוך יום יומיים הם יבינו את העניין, והחליטו להפסיק לאכול דברי חלב. הם אפילו ינסו שוב אחרי שבוע או חודש, והרגישו רע מאוד ויגידו לעצמם, זהו, אני יותר לא אוכל דברי חלב. אותם אנשים שוב יהפכו להיות מנודים מהחברה. כי כל פעם שהם הולכים לאכול בפומבי, הם צריכים לשאול, רגע, יש פה חלב, יש פה גבינה, יש פה איזה יוגורט. אנשים מסביב חושבים, מה זה האובססיות הזאת? מה אכפת להם? כאן צריך לחנך את החברה מסביבנו ולהגיד לאנשים, יש סיבה. דברי חלב עושים כך וכך וכך. זה שיש כמה מאיתנו שעדיין לא סובלים את ההשפעה השלילית של דברי החלב, זה לא אומר שבסופו של דבר כולנו נחשפים אליהם
ומקבלים מקבלים תמיכה במצב דלקתי שכבר לכולנו בחברה יש יותר מאי פעם. בדיקות מאשרות את זה שהיום יש יותר דלקתיות בחברה מאי פעם. אבל אנשים רגילים, וזה נחשב נורמלי להיות עם סינוסיטיס להרבה אנשים, נחשב נורמלי להיות כל הזמן עם תחכוכי גרון שמעידים על דלקתיות, על תגובה חיסונית. זה נחשב נורמלי להיות עם כל מיני בעיות עיכול. אם מחנכים את האוכלוסייה לגבי האלמנטים הסביבתיים והתזונתיים שמשפיעים עלינו, וגם לגבי העובדה שיש אנשים יותר רגישים בינינו, ולא רק אנשים שהם רגישים ללקטוזה, אז אנחנו מבינים שאותם אנשים פשוט נפגעו מאכילה של דברים שבטבע לא היינו אוכלים. הרי בטבע אף אחד לא היה מוצץ את הפטמות של הפרה, או של החזיר, או של הכלב, או של העז. אנחנו יצרנו מיתוסים חדשים בחברה שזה נחשב נורמלי ומותר, ואפשרנו לחברות ענק לשטוף לנו את המוח ולחשוב שזה הדבר הנורמלי לעשותו, ולכן גם המחלות הנובעות מכך הפכו להיות נורמליות. אבל יש אנשים בינינו שהמצב שהם יותר קשה, הם מגיבים יותר חזק, ודווקא אותם אנשים יהיו הראשונים, החלוצים, שימנעו מאותם מזונות ויבינו עניין, ודווקא הם ינדו מהחברה או יקבלו כינויים משונים, ובגלל זה יישארו בשוליים של החברה במקום שהחברה תהפוך להיות באופן מרכזי יותר חברה שהשתנתה. ודאי שחלק מכם יאמר לי, אבל למה זה אי פעם יצא מהשוליים? תגידו, אי אפשר לחנך את החברה, זה תמיד יישאר בשוליים, ואני לא אסכים. אני מאוד אופטימי בנושא הזה, עובדה שכבר כל החברה השתנתה מבחינה של שתיית מים. פעם רק התימהונים והתלושים היו שותים מים מטוהרים. והיום זה כל כך נפוץ שכל מי שיכול להרשות לעצמו קונה מכשירי טיהור מים לביתו, או קונה בקבוקים. לא חשוב שיש בהם פלסטיק עם ביספנול A, אבל המודעות קיימת שגורמת לאנשים לעשות שינוי, וזה הפך להיות הזרם המרכזי של החברה. יש הרבה דוגמאות כאלה אחרות. כלומר, זה רק עניין של חינוך. כלומר, בעצם לפעמים צריך חינוך שקצת מפחיד, כדי שאנשים יבינו את העניין ויעשו את השינויים המתאימים. אבל רוב האנשים עדיין לא מודעים לכך, ואנחנו פשוט צריכים לחנך את עצמנו ואחרים מסביבנו בסוגיות הללו. הסיבה האחרונה מהכיוון האישי, הרגשי, שגורם לנו להישאר מחוץ לזרם המרכזי של החברה ובשוליים, זה העובדה שהרבה אנשים פשוט, בלי שיהיו הקנריות, בלי שיהיו הרגישים שבינינו, בלי שיהיו חרדתיים מטבעם, הרבה מאיתנו כבר הגענו למצב של מחלה כרונית יותר קשה, כמו נניח סרטן, כמו בעיות קוצר נשימה כרוניות, כמו בעיות אור כרוניות שמשפיעות מאוד על החזות שלנו והתדמית האישית. ואלה המחלות שגורמות לנו לרצות לעשות שינויים מרחיקי לכת בתזונה או באורח החיים, ואחרי שעושים מספר ניסויים קטן וקוראים כמה מאמרים קטנים באינטרנט, אנחנו מודעים לשוני שכדאי לעשותו. אנשים כאלה עם מחלות כרוניות, גם הם יעשו חיפושים וימצאו תשובות, כמו להימנע מגלוטן לדוגמה. ולמרות שההחלטות שלהם החלטות טובות ונבונות, הם עדיין חולים כרונית. ועדיין החברה שסביבם רואה אותם כאנשים שחולים כרונית, אנשים לא בריאים. והנה הם האנשים שאוכלים הכי בריא. עוד דוגמה טובה מדוע לא כדאי לנו לאכול בריא, כי אם נאכל בריא אנחנו נהיה חולים כמוהם. חסר היגיון, נכון? הם היו חולים לפני שהם התחילו לאכול בריא, ודווקא ששינו את בריאותם, ששינו את הדיאטה ואת התפיסה, והתחילו לעשות הרגעת עצבים,
וסטרס רליף מכל מיני סוגים, דמיון מודרך, ויוגה ועוד כל מיני פעילויות, דווקא הם הרגישו יותר טוב. אבל עדיין הייתה להם מחלה כרונית קשה, והיא מה שמאפיין אותם מבחינה של אנשים מסביבם. הוא חולה וכך הוא אוכל. כנראה שלאכול בריא זה לא עוזר. זו תהיה הסקת המסקנות המוטעת. וכמובן שהרבה פעמים השינויים שאנשים האלה עושים, בין אם זה מתוך חרדות או מתוך מחלה כרונית או מתוך רגישות גנטית, הבעיה היא שאותם אנשים הרבה פעמים מתעלמים מהגורמים העיקריים לבעיות הרפואיות שלהם. ועושים מסאז' לבעיה. נמנעים מלאכול משהו. בסדר, זה קצת מפחיד את הדלקת. מורידים את כמות החלבונים מהחי. אנשים שהופכים לצמחונים, באמת מורידים את כמות הדלקתיות בגוף. כי לא נחשפים לכמות גדולה של חלבונים זרים שקוראים לתגובה חיסונית. הם לא נחשפים להמון רעלים שמצטברים דווקא ברקמות שומניות של בעלי חיים אחרים. הם מרגישים יותר טוב, אבל הם עדיין נמנעו מלטפל בגורמים לבעיות שלהם, שהביאו מלכתחילה לחיפוש הזה, לחיפוש שלפעמים גורם למציאה מוזרה מבחינה של החברה. ולפעמים זה מציאה מוזרה גם מבחינת המדע. אנשים עושים דברים מוזרים מאוד כדי להרגיש יותר טוב. לפעמים זה דברים תלושים מהמציאות, לפעמים הם קונים איזה מוצר משונה, שעולה להם מאות דולרים, שלא עושה כלום. אבל האמונה בו עזרה להם לכמה שבועות, עד שהפלסיבו הפסיק לעבוד. בכל זאת הם ממשיכים ללכת עם הקמאה או עם משהו אחר שהם קנו, ונראים תימהוניים מדי בשביל יתר החברה, מכדי שתקבל אותם בתוכה, ונשארים בשוליים. אם היו מטפלים בגורמים המקוריים לבעיות, נניח שיש להם מחסור במגנזיום לדוגמה, במצב של חרדות או של מחלות קדם בלב. דוגמה פשוטה, והיו מטפלים בכיוון הזה, ומנקים את הרעלים, ומטפלים בסטרסורים סביבתיים אחרים שגרמו למחלה, ואולי נותנים תוספות מזון ספציפיות הנחוצות להם, סליחה, אני צריך להגיד תוספי תזונה, לא תוספות מזון, תוספי תזונה, אולי הם יצליחו להיפטר מהבעיה, ואז יוכלו שוב לחזור לאכילה בריאה ללא פחד, ללא חרדות, ללא בולמוס. זה לא ייראה ככת דתית חשוכה וקיצונית, כי תהיה להם גמישות מסוימת. הדוגמה אולי הטובה ביותר לכך היא דווקא הדוגמה של רופודיסטים. רופודיסטים בדרך כלל אנשים שהולכים לאכול רק מזון חי נע מהצומח, הרבה פעמים מגיעים לזה באמת מתוך חיפושים לפעמים רוחניים, אבל לפעמים באמת מתוך רגישות קשה ומחלות כרוניות קשות שהם רוצים לפתור אותן. ומישהו מכר להם לוקשים באינטרנט שזה יהיה הפתרון לכל בעיות בריאותם, ולא צריכים לדאוג למצוא מה הבעיות, רק לעשות את זה והכל יעבור. והם מאמינים בכל מאודם שזאת הדרך, זה הפתרון, והרבה מהם נשארים חולים. עדיין יש להם בעיות רפואיות, ועדיין יש להם חרדות, ותדמית אישית משונה, והם אנשים גם שהרבה פעמים באו מכיוון של התמכרות, והתמכרויות. דווקא אנשים שפעם עשו אלכוהול, וישנו, וסמים, הם האנשים שנמשכים לפתרונות רדיקליים יותר, כי זה נחשב ונראה כחלוצי, כבעל תעוזה מצד אחד, מצד שני זה נראה משהו כמו קט קטנה שאפשר להשתייך עליה ואפשר להרגיש שאנחנו לא לבד, ולאמץ את הדעות החדשות האלה כאילו הן התמכרות חדשה. שהיא בעצם עדיפה על אישון, עדיפה על סמים ועדיפה על אלכוהול. אבל היא עדיין נראית כלפי חוץ ככת.
קיצונית, ואנשים בחברה המרכזית, בזרם המרכזי, מסתכלים על זה מבפנים ואומרים, רגע, אנחנו לא רוצים להשתייך לקבוצה הזאת, שאנשים שהיו פעם מכורים לסמים או לאלכוהול, ועכשיו הלכו לבולמוס חדש, שנקרא אכילת ה-raw food. ועושים את זה בצורה כל כך טרנדית. וכך הם פוגעים בעצמם, אפילו אם זה הדבר הכי הגיוני בעולם, אפילו אם בטבע אף בעל חי לא בישל את מזונו, הכל היה נע, ועד היום זה כך, בטבע. זה כל כך הגיוני. אבל אנחנו לא רוצים אפילו להסתכל על זה כשאנשים שממחישים ומדגימים את הקבוצה הזאת, הם בלאו הכי אנשים שכבר מראים, מדגימים קיצוניות בכל מיני דברים אחרים. וקשה לדבר איתם. והם שתלטנים. והם פתוחים כל כך בעצמם שיש להם את הדת הנכונה. ולכל האחרים הדת אינה נכונה. זה דבר שמרתיע את הזורמים הראשיים יותר בחברה. וגם רואים שאותם אנשים עוברים מבולמוס לבולמוס, וכל שנה משהו חדש משפיע עליהם. וכל חצי שנה משהו חדש הוא נורא ביותר לבריאות, והם הולכים שוב בחרדה מדבר לדבר, והם מבולבלים בעצמם. לא יודעים מה נכון, מה לא. עוד מעט נדבר גם למה. בקיצור, ההתעלמות מהאלמנטים הרגשיים, הפיזיים, ההיסטוריה הרפואית, הרעלים, הקרינה, השדות החשמליים והמגנטיים, הציפייה שהמזון לבד יוכל להציל אותנו, אלה הדברים שהם דווקא באוכרינו. צריך להודות שהאוכל הוא לא הכל, יש הרבה דברים אחרים. ואז גם האובססיה בנושא התזונה היא לא כל כך קריטית. ואם מחליטים על משהו מסיבה בריאותית, אנחנו לא רוצים לאכול דברי חלב, לדוגמה, עושים את זה בדיוק באותה גישה בריאה שאומרת אני לא רוצה לעשן. ואף אחד לא יסתכל לנו היום ויגיד למישהו שאומר אני לא רוצה לעשן, שהוא מישהו תלוש ובשוליים של החברה. פעם לעשן זה היה המרכז. כולם ישנו. כולם היו מכורים. והראשונים שאמרו אני לא רוצה לעשן, ואני זוכר עוד שהייתי ילד בן 6 ו-7 והייתי באוטובוס בירושלים, חוזר משיעור הכינור באקדמיה, והיה גשם בחוץ וקר, וכל האנשים בתוך האוטובוס ישנו. ואני למדתי מההורים שלי לעמוד על הפרינציפים. ואמרתי, ופתחתי את החלון, כי היה שם בתוך האוטובוס. וכולם צעקו עליי, תסגור את החלון ילד. ואמרתי, אני אסגור את החלון שתפסיקו לעשן. למבוגרים. כי לא רציתי לנשום את העשן שלהם. מבחינתם הייתי מוזר. הייתי משהו חרדתי אולי, משהו תלוש מהמציאות. שאכפת לו מדבר כל כך בסיסי, מה? מי לא ישן באותה תקופה? ותראו כמה, לאיזה מרחק הגענו תוך 40 שנה. כל החברה השתנתה בנושא הזה. לדעתי זה יקרה גם בדברים אחרים. רק צריך להמשיך בחינוך הרציונלי. ולא להיכנס לדברים מתוך אובססיה ובולמוסים וטרנדים. הדבר הבא שגורם לנו להישאר בריאים אבל מחוץ לזרם המרכזי של החברה, הוא העובדה שאנחנו באמת מתייחסים לגישה הבריאה שבחרנו בה כאל דת. בדיוק כמו שאנשים מחפשים, הולכים לרופא שלהם על סמך זה שהוא הולך לאותה כנסייה או לאותו בית כנסת. מה ההיגיון בזה? יכול להיות שהוא הרופא הכי גרוע בעולם, או שהוא המטפל בדיקור הכי גרוע בעולם, אבל אם הוא מאמין במה שהם מאמינים, הם ילכו אליו ולא יקבלו תוצאות טובות. אנחנו צריכים ללכת על סמך של ידע ושל חינוך, ולא על סמך אמונה בלבד. אתם לא הולכים לרופא בגלל בעליל או מבחינה מודעת, אתם לא הולכים לרופא מהסיבה הזאת שהוא מאמין באותה דת שאתם מאמינים בה.
אתם הולכים כי אתם מאמינים שהוא יודע משהו שרופאים אחרים לא יודע, לא יודעים. לא צריכה להיות הסיבה יותר הגיונית. כלומר, צריך לבחור במורים או באנשים שנותנים שירותים בגלל הידע האמיתי שלהם בתחום שבו הם מטפלים, ולא בגלל הכנסייה שהם משתפים איתכם, או בית הכנסת שהם באים אליו, כי אתם, שאתם שם גם. אנחנו צריכים ללמוד לא לקחת דברים כמובנים מאליהם, ולהפעיל כושר הבחנה. למרבה הצער, כשאנחנו מאמינים במשהו כמו למשל הדת של ה-raw food, ואני מביא דווקא את זה כדוגמה כי זה נחשב בין המתקדמים ביותר, מי שאימת את זה כדת מפסיק להפעיל כושר שיקול או כושר שיפוט, וכל הזמן מקבל כל דבר שבא מהתנועה או מהקבוצה המייצגת את הדת הזאת. לדוגמה, אם מישהו יגיד לכם שפירות זה דבר נוראי לבריאות, והוא בא מאותה תנועה, אתם פתאום תקבלו את הדעה שלו, למרות שהדעה הזאת אין לה שום שחר ואין לה שום בסיס מדעי, היא פשוט דעה של מישהו מתוך הדת שלנו, מישהו בעל סמכות, ואנחנו מקבלים את זה, בלי להבחין בין טוב לרע. זאת כבר התנהגות דתית, ואין שום רע בדת, כל עוד היא מוצהרת כדת, כל עוד היא הנושא הרוחני ולא הנושא החומרני, אין שום בעיה עם דת. זה דבר טוב להרבה אנשים, לרוב האנשים. אבל להפוך משהו תזונתי, משהו פיזי, לדת, זה כבר התנהגות שאינה הולמת את הציבור הכללי, ולכן אנחנו נשארים בשוליו. מכיוון שאנחנו כבר בשוליים, אנחנו אפילו מחפשים את התנועות האלה, את הדוגמות הדתיות, כי יותר טוב לנו להרגיש שאנחנו לא לבד. עדיף לנו להיות בתוך קבוצה של 100 אנשים בפייסבוק, למרות שזה רק 100 אנשים. להיות בתוך הקבוצה הזאת של 100 אנשים מרגיש יותר טוב מאשר להיות לבד עם חבר אחד שעושה מה שאנחנו עושים. אנחנו מצטרפים לדתות האלה, והופכים להיות קט קטנה של האינטרנט. אפילו לא נפגשים עם האנשים, ומדי פעם הולכים לאיזו קבוצה קטנה של מפגש פעם בחודש, ואותה קבוצה הופכת להיות הדת שלנו, הקבוצה הדתית שתומכת בנו. כולנו צריכים תמיכה כבני אדם. ודווקא כשבוחרים לא מהאוכלוסייה שסביבנו, אלא עם משהו מרוחק, אנשים שאינם מחוברים ביחד ואין להם כוח קבוצתי, אלא כוח ממרחק, קשה להם להפוך להיות הזרם המרכזי בחברה. הם מנותקים, וכל מה שיש להם זה אחד את השני, אפילו אם זה רק 100 אנשים בפייסבוק. אז הנושא הדתי הוא מאוד, של האמונה במה שאנחנו עושים, הוא מאוד חשוב, כי זאת לפעמים אמונה שבאה בלי שיפוץ והבחנה בין טוב לרע. כל מה שבא מאותה דעה ודוגמה, אנחנו מקבלים על עצמנו כמו נעשה ונשמע. במקום נשמע, נבחן, ואז נעשה. קודם כל עושים. ולפעמים בגלל העשייה הזאת אנחנו נכנסים לעוד יותר מצב של חרדות, כי אנשים בתוך הקאט, בתוך הדוגמה, מייצרים מידע חדש שהוא מעשה ידי אדם, ולא מעשה ידי הטבע, ולא מעשה שבא מהמדע. הם עושים זאת כי מטרתם לשרוד כאנשי דת. הם צריכים לייצר דוגמות חדשות כדי להמשיך לעניין את אלה הסוגדים להם, את אלה השייכים לדת שלהם. הם צריכים לכתוב ספרים חדשים כדי לייצג את העמדה שלהם. מכאן מתפרנסים. מהספרים החדשים שאין להם כמעט אי פעם אסמכתות מדעיות. רק דעות אישיות שכל שנה שנתיים משתנות. ולכן הקהל שלהם
כעלה נידף ברוח. כל הזמן נע ונד מכיוון לכיוון, ולא יודע מה הגיוני ומה לא, ופשוט מאמין. וכשאנחנו כחברה מרכזית מסתכלים על בני אדם כאלה, אומרים, זה מין קאט, אנחנו לא רוצים להשתייך לזה. וכך זה נשאר בצד. אם נוסיף לזה גם את המיתוסים, ויש הרבה הרבה מיתוסים בתנועת המזון הבריא. מיתוסים שבאים בין היתר מהעובדה שאנחנו שונאים את המדע. הרבה אנשים שהלכו לכיוון ההוליסטי והבריא יותר, שונאים את הגישה המדעית. הם חושבים שהמדע מיוצג על ידי הרפואה הממסדית. אבל זו טעות חמורה. הממסד הרפואי אינו מייצג את המדע. הוא מעוות את המדע על ידי חברות תרופות שמעוותות מחקרים ומייצרות מחקרים שלא מייצגים אמת. זה דבר שרואים בעיתונות כל יום. סיפורים חדשים על חברות ענק שמשלמות ביליוני דולרים של כנסות על זה שהם רימו את האוכלוסייה, את הציבור. וזה בעצם הרוב, לא המיעוט. זה דרך הפעולה של חברות הפרמה, התרופות. והן משלמות לבתי החולים. והן משלמות לבתי ספר לרפואה שילמדו בדיוק את הדברים שכדאי להם ללמד. זה לא מייצג מדע. וכמעט כל המדע שמיוצג שם זה סיפורים קליניים שמייצגים תרופות ומצדיקים שימוש בתרופות. איך אפשר לקרוא לזה מדע? בנוסף, הספרות המדעית עצמה מראה שכמעט כל הפרוצדורות הרפואיות בממסד לא הוכחו מדעית. הן נעשות מתוך מסורת. כלומר, גם ברפואה הממסדית, האורתודוקסית, שנקרא לה הרפואה האלופתית, גם בה מדובר בדת. אפילו דוקטור מנדלסון הידוע, שכתב המון ספרים בנושא, הוא כבר הלך לעולמו מזמן, היה רופא ילדים, כתב המון ספרים, והוא כתב ממש בצורה מתועדת איך הרפואה הממסדית היא בעצם דת, שהכהנים הראשיים בה הם הרופאים שהולכים עם הקמע, שהוא בעצם הסטטוסקופ מסביב לצוואר, בתוך המרכזים הרוחניים של הדת, שזה בתי החולים. הוא תיאר את זה בפרוטרוט ודיבר על כל האלמנטים הרפואיים, איך הם בעצם מייצגים דת ולא מדע. כלומר, הרפואה הממסדית לא מייצגת מדע. ולכן אין תירוץ לאנשים המחפשים בריאות הוליסטית להגיד, אנחנו שונאים את המדע כי הוא מיוצג על ידי אלה. לא, אנחנו נופלים בפח כשאנחנו מאמינים בכך. הם לא מייצגים מדע, ולכן לנו יש ההזדמנות לייצג את המדע בעצמנו בצורה הרבה יותר אמיתית, כי דווקא המדע מתבסס על פיזיולוגיה וביוכימיה שמתייחסות לאכילה, למזון, לרעלים מהסביבה, כל הדברים שמשפיעים על הפיזיולוגיה וביוכימיה של הגוף שלנו. כלומר, כאן יש מדע שאפשר להתייחס אליו, אפשר לעשות טיפול שמתבסס על הפיזיולוגיה האנושית והביוכימיה, ולא סתם להאמין שהפרוצדורות הן הנוחות ביותר והטובות ביותר לעשותן, כי כך אמר מישהו אחר שלימד אותנו בספר הרפואה. ודרך אגב, אפילו היום יש פרוצדורות רפואיות שהוכחו מדעית שהן לא נכונות, ושעדיף ללכת אחורה לפרוצדורה יותר ראשונה ופחות מכניסה מבחינה כלכלית, ועדיין הרופאים מתנכלים למדע, מתעלמים ממנו וממשיכים במסורת שהייתה לפני המחקר, שהמחקר הוכיח שצריך להפסיק עם הפעילות הזו שגורמת לנזק לפציינטים. וממשיכים בפעילות הזאת למרות הנזק, כי זאת המסורת שלהם, ומתעלמים מהמדע. זאת ההזדמנות שלנו לייצג את המדע עכשיו, לנופף בדגל, בנס המדע,
ולהשתמש בו לצרכים של הרפואה ההוליסטית, הביולוגית, הפונקציונלית, התזונתית, הסביבתית. זה הכל מדע צרוף שמתועד באלפי מחקרים מדעיים, ומזה מתעלמת הרפואה הממסדית, כי לא נוח לקבל את העובדה שכמעט כל מה שאנחנו עושים בעצם מתכחש לפיזיולוגיה, גורם לנזק ביוכימי. אי אפשר לקחת תרופה בלי שנרעיל את עצמנו, אם זו תרופה ממרשם, או אפילו בלי מרשם. אי אפשר להיות בריאים כשאנחנו לוקחים אקמול פעם בשבוע, בגלל כאבים שהגורם להם עדיין לא טופל לעומקו. לכן אנחנו לא בריאים כחברה, אבל מקבלים את זה כמובן מאליו. והמיתוסים שדווקא ברפואה ההוליסטית, דווקא בתנועה של המזון הבריא, דווקא המיתוסים האלה, מכיוון שאנחנו לא משתמשים במושגים נכונים של פיזיולוגיה ושל ביוכימיה, דווקא בגלל זה הזרם המרכזי בחברה משאיר אותנו בצד. לדוגמה, בתנועת המזון הבריא, למשל ה-raw food, מדברים על אנזימים. אומרים שהאנזימים זה מה שחסר לנו, ולכן אנחנו צריכים לאכול מזון עשיר אנזימים, וכי אנחנו לא מבשלים את האוכל, אנחנו שומרים את האנזימים במצב המקורי שלהם, ואנחנו נהנים מהם, ואם לא נעשה זאת, בסופו של דבר האנזימים בגופנו ייגמרו וכך נמות. זה מיתוס טיפשי ביותר. אין שום קשר בין האנזימים במזונות שאנחנו מבשלים לבין האנזימים שהגוף שלנו צריך ומייצר בתאים שלנו על סמך ה-DNA שמשתכפל ב-RNA ויוצר בעברונים בתוך התאים את האנזימים הנחוצים לפעילות כל תא ותא בגופנו. זה לא בא מהמזון, זה קצת אתנוצנטרי להגיד שהצמחים מגדלים את האנזימים שאנחנו צריכים למטרתנו כדי שנאכל אותם על חשבונם ולהנאתנו אנו. זה לא כך. הבישול גורם להרבה נזקים אחרים, אבל הנושא של האנזימים הפך להיות מיתוס שכל raw foodist מיד ידקלם לכם, כי הוא שמע את הדוגמה אותי בכל הספרים הלא מדעיים שמיוצגים על ידי גורואים שאינם מדעיים, אינם מדענים, וכולם יגידו לכם, ידקלמו את הנושא של האנזימים. ומכיוון שכל מדען שלמד מדע ברמה של כיתה א' יגיד לכם מיד, זה לא ייתכן, אנחנו מייצרים את האנזימים שלנו, וכיבה בלאו הכי אנזימים שהם חלבונים גדולים מתפרקים לחומצות אמינו, ולכן הם כבר לא אותם אנזימים שהיו כשהם יוצאים מהכיבה. זאת לא הסיבה, וזה הפך להיות מיתוס שגורם לתנועת המזון הבריא להיראות חסרת שחר, חסרת בסיס מדעי, ולכן כל מדען שמייצג את המרכז בחברה לא יסתכל בכיוון יותר, יזרוק את זה לפח. המיתוס של האבנים שיוצאות בצואה כשעושים ניקוי כבד כביכול, בטח שמעתם על ניקוי הכבד, יש המון תוכניות של ניקוי כבד באינטרנט, שכולם, כל מי שמחפש בריאות, שוחר בריאות והולך עם כל מיני טרנדים, מנסה אותם. עושים את השטיפת ניקוי כבד הזה, שבעצם לא מנקה את הכבד ולא מנקה את הגוף ולא מטהר שום דבר, אבל מה הוא כן עושה? הוא מדלל את פצעי המרה, וזה דבר טוב, הוא עוזר לבריאות, אנשים מרגישים את אותו מסיבה מוצדקת. אבל התוצאה של הטיפול היא שרואים עצמים ירקרקים בצואה, ומיד חושבים אלה האבנים שיצאו לנו מכיס המרה. אנשים עושים את זה שוב ושוב ושוב, ומשלמים המון כסף בשביל זה, וכל עוד הם רואים אבנים בצואה, הם ימשיכו בטיפול, כי הם חושבים שעדיין הם מוצאים אבנים חדשות, שלא נגמר
לא נגמרה המכסה של האבנים שהצטברו בכיס המרה. הם לא מודעים לכך שבעצם לא מדובר באבנים, מדובר בסבון. סבון שנוצר במערכת העיכול כתוצאה מהפרוצדורה עצמה, שיש בה מינרלים מסוימים ויש בה שמן זית, וכשאתה שם ביחד שמן זית ומינרלים אתה יוצר תהליך שנקרא ספוניפיקציה בחומציות האידיאלית לכך. וכמעט אצל כולם ייווצרו חלקיקי סבון במערכת העיכול שיראו כמו אבנים ירקרקות בצואה. על סמך זה הם יחשבו שהם באמת טיהרו את כיס המרה מאבנים. אם זה היה כך, הם היו בית חולים מכאבי תופת, כי חלק מאותם סבונים הם כל כך גדולים ועם מבנה כל כך לא סימטרי וקצוות חדים, שזה היה ממש שם אותם בית חולים עם דימומים נוראיים. ולמרות זאת המיתוס נשמר, אנשים ממשיכים לצפות את זה ולקרוא לזה אבנים, כמעט כולם אנשים בתנועה הוליסטית דווקא. וכך מפספסים הזדמנות להשתמש במושגים מדעיים כמו ספוניפיקציה. אם אנחנו מודים בזה ואומרים למה זה באמת טוב לעשות את הטיפול הזה, במקום לתת את הסיבה הלא נכונה, כמו שעשינו עם האנזימים, אז אנחנו נתחיל להיות אחראים והביוכימיה תקבל את הבסיס שלה, והחברה תגיד, זה נשמע הגיוני, ואנשי מדע לא יכולים להתכחש לזה, ויתחילו לתמוך בזה, והחברה תשתנה. בנוסף, מכיוון שמדובר פה בהרבה מיתוסים, יש הרבה אנשים, למשל בקבוצה של הרוב פודיסטים, שהיא קבוצה מייצגת, יש הרבה מאוד מוצרים שאפשר למכור אותם לאותה קבוצה. מכיוון שזה כבר הפך להיות סוג של טרנד או של דת, קל מאוד למכור להם כל מה שרוצים. יש להם ראש פתוח לנושא. כל עוד הראש פתוח אפשר לזרוק מה שרוצים. כל השפעה נכנסת לתוך פח ההשפעה. לפעמים דברים טובים, לפעמים דברים רעים. איך אותם אנשים ידעו מה טוב ומה רע? לא ידעו. אז אפשר למכור להם כל מיני מוצרים וליצור מיתוסים חדשים שהופכים להיות הטרנדים הלוהטים של אותה קבוצה. ואלה הטרנדים שבהדרגה גם יעברו לקבוצות אחרות. לדוגמה, הקקאו הנע. שמעתם על הרוק קקאו? הקקאו הנע, עכשיו תלכו לכל חנות טבע, גם אם אתם לא רו פודיסטים, אתם תראו שמוכרים לכם קקאו נע, כלומר פולי הקקאו שלא בושלו, הם עדיין חיים כביכול, ויקראו לזה מזון על. כלומר, יכניסו לכם למוח את החשיבה שזה מזון על, שהוא טוב מאוד לבריאות וכדאי לכם לקחת אותו ולשלם הון תועפות עבורו. למרות שהוא בסך הכל פולי קקאו שלא בושלו. יש פה רווח עצום לאותם אנשים שמצליחים למכור את הלוקשים האלה לחברה. והרופודיסטים היו הראשונים שקנו את הלוקש, אימצו לעצמם את המיתולוג, את המיתוס, והפכו להיות קבוצת קנייה חזקה, ופתאום זה מתחיל להופיע בכל חנות הטבע. לאנשים אחרים שרואים את זה אומרים, אני הוליסטי, אני לא רופודיסט, אני לא כזה קיצוני, אבל חשוב לי לאכול מזון בריא, אז אם זה מזון על, אני גם אוכל את זה. ויש הצדקה למכור את זה עכשיו בחנויות טבע. ועוד מעט זה כבר יהיה בחנויות שהן לא חנויות טבע, חנויות רגילות. וכולם יחשבו שהם לוקחים מזון על, משהו בריא. כשהמציאות היא שהם בעצם פוגעים בגופם, גורמים נזק. זה לא מזון על, זה מזון תחת. זה מזון שבטבע לא הייתם אוכלים אותו כמו שבטבע לא הייתם אוכלים קפה. ובטבע לא הייתם שותים בירה. הם דברים שאנחנו מתמכרים להם.
אחרי הטעם הראשוני שהוא לא חיובי. הניסיון הראשוני הוא לא ניסיון טוב. לא רוצים לחזור עליו. אבל חוזרים עוד פעם ועוד פעם, או מלעיתים את המוצר בהמון סוכר, והוא נעשה יותר ויותר טעים. ואז נעשים מכורים לו. ואז הוא אומר, אני אמשיך בזה כי זה טעים. ואז מישהו בא ואומר לנו, זה מזון על. וואלה, עשינו טוב. נמשיך עם המזון הזה כמה שהוא פוגע בנו. אז מה פוגע בזה? השוקולד, אני לא רוצה להיות ממש אנטי שוקולד, זה לא העניין. הוא כולל בתוכו, מעבר לסוכרים וכדומה, הוא כולל בתוכו סם ממריץ. משפחה של סמים ממריצים. מהכיוון של אמפטמינים, זה לא רק הקפאין. זה התאוברומין, והתאופלין, והמתיל גזנטינים האחרים. יש משפחה שלמה של חומרים מעוררים, זה חומרים אלרגנים. וההמרצה הזאת גורמת לנו להרגיש טוב, אחרי שאוכלים זאת. ככל שהמוצר יותר נע, הוא יותר פעיל ויותר ממריץ. כי הבישול הורס חלק מהאלקלוידים הרעילים האלה, שפועלים כמו סטימולנטים למוח. לכן כשאנשים אוכלים raw cacao, פולי קקאו נעים, להם יש תגובה סטימולטורית הכי חזקה שיש. הם יכולים להישאר ער כל הלילה, ומסיבות טרנס ורייב. איך אומרים מסיבת רייב בעברית? רייב? ומסיבות רייב הכי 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 ארוכות, עד אשמורת הבוקר, והם מרגישים, וואלה, איזה אנרגיה יש לי. והם מתגאים שיש להם יותר אנרגיה מאנשים שלוקחים אקסטסי. כלומר, הם לוקחים משהו שהוא יותר רעיל, יותר פעיל מבחינת המוח, אפילו מסם רחוב. אבל הם מתרצים את זה בכך שיש להם יותר אנרגיה, כי זה מזון על. זה כמו לקחת סם רחוב ולהגיד שזה מזון על. זה מה שהם עושים. ואילו היו מבשלים את זה, זה היה פחות רעיל. זה עדיין לא מזון על, וזה עדיין לא בריא. זה עדיין גורם לבעיות בחומציות עקבה, ולבעיות בעיכול, ובעיות בכליות, ובעיות באובדן מינרלים, כמו המגנזיום, ולבעיות שגורמות לחרדה, למתח, ולפלפיטציות, ודפיקות לב מועצות, ולאריתמיה. הרשימה ממשיכה. ולמרות זאת, זה עדיף לאכול אותו מבושל מאשר רע. אבל אם אנחנו משתחים לדוגמה עם מיתוסים, אנחנו נאמין לזה שזה טוב כי זה רע, ולא נשאל שאלות. ונקבל את זה כי מישהו אמר לנו שזה טוב כי זה רע, ומישהו מכר לנו את זה כי הוא אמר שיש בזה אנטי-אוקסידנטים, כאילו זה הקריטריון האולטימטיבי. הרי בכל מוצר מהצומח יש אנטי-אוקסידנטים. גם בפטריות רעל הכי רעילות יש אנטי-אוקסידנטים. זה לא אומר שזה ראוי למאכל אדם. אבל הם מקבלים את זה, כי זה raw, זה הפך להיות חלק מהמיתוס, ש-raw cacao הוא טוב. וכך מתרחש אותו נושא גם עם מוצרים אחרים, שהפכו פתאום להיות מוצרי על כביכול, וכולם שוחרים להם בבולמוס טרנדי בחנויות הטבע, קונים איך נקרא עם הגוג'י בריז? תותי בריז? כן, פתאום כולם קונים גוג'י. מאיפה זה בא? פתאום כולם אוכלים צ'יה. כן? זירי צ'יה? מאיפה זה בא? זה בא מהטרנדים המיתולוגיים של ה-raw food. אבל זאת קבוצה כל כך חזקה ומאוחדת, למרות שהיא קטנה, שהיא מביאה מספיק כוח קנייה לייצר את המוצרים בכמות די גדולה, והם גם צורכים מושבעים של המוצרים האלה, כי הם מכורים להם. והם מאמינים בהם כל כך שהם יאכלו אותם כל הזמן, ואלה מוצרי נוחיות, comfort food, מוצרים שהם חסרים אותם, כי הם אוכלים בצורה כל כך
מרוחקת מהקלוריות שהם התרגלו לאכול פעם, כשהם היו אנשים שאכלו כמו כולם. הם מרגישים צורך לאכול את הזרעים האלה, זרעי המפ וזרעי צ'יה, ולאכול את השוקולד, כי זה נותן להם הרגשה טובה. אז הם נעשים מכורים להרגשה אותי, והפעם הם מצדיקים את זה כשזה טוב, כי זה רע, וכי אומרים להם שזה מזון על. ככה אפשר למכור הרבה יותר מוצרים לאנשים תמימים ונאיבים, שדווקא רוצים בבריאות מרבית, אבל למרבה הצער, קונים את המיתוסים של הדת החדשה, נכנסים לטרנדים הלוהטים, ופוגעים בבריאותם. והמשיכים להתנהג כאילו הם לא בריאים. והמשיכים להיראות כאחוזי תזזית, שהחברה ככללה אינה מעוניינת להיות מקושרת ומשויכת להם. בפשטות, צריך להיפטר מהמיתוסים האלה, ולהפסיק לקנות ולתמוך במוצרים יקרים, לא טבעיים, לגוף האדם, באים ממרחקים, עטופים בפלסטיקים ואלומיניומים שאינם אקולוגיים ושהם בעצמם רעילים, ולאכול אותם כאילו הם מזון בריא, למרות שהם מאופשים כמו זרעי הצ'יה וזרעי ההמפ, זרעים שלא ראויים למאכל אדם, וגודלו במקומות מרוחקים בצפון קנדה, במקומות ששום דבר אחר לא גדל, ושאף בני אדם לא חיו בהם בתקופת ההתפתחות של המין האנושי, והם מקור לקלוריות שאפשר לשרוד איתו אבל לא להיות בריאים איתו, שהם כל כך לא יציבים בשומן המיועד לטמפרטורה קרה, בעוד שהגוף שלנו מבוסס על טמפרטורה חמה, דם חם באזורים טרופיים שמהם באנו. כלומר, לאכול דברים כאלה בכמויות אדירות, זרעים קטנטנים, שמטרתם להשתמש בשומן שלהם מיידית לצורך הנבטת הזרע, כדי להגיע לפריחה ולהזרעה נוספת עד סוף הקיץ שהוא כל כך קצר. הם מיועדים לטמפרטורה קרה, להישאר נוזליים בתחילת האביב. ולכן אותם צמחים משתמשים בשומנים לא יציבים כאלה, שבטמפרטורה קרה השימוש בהם הוא מהיר ואין להם זמן להתאפש, אבל בגופנו הם מתאפשים במהירות רבה. לכן לא מומלץ לאכול זרעים קטנטנים מאזורים צפוניים כל כך, ובכמות כזו גדולה שלא היינו בכלל משיגים אותם מהצמח, ועוד לאכול אותם בקף כזו גדולה כמו שעושים מזרעי הצ'יה, או עם קף גדולה שעושים מזרעי ההמפ, שאפילו אין להם את הקליפה כבר. כלומר, הם חשופים לחלוטין ומתאפשים. וזה טרנד שהתחיל מה-raw foodistים, והפך להיות פתאום מזון בריא, לכאורה. אם אתם מבינים את המקור, זה בא מאמריקה בעיקר, ומשם התחיל הטרנד והמיתוסים, והישראלים, כמו אנשי החברה במקומות אחרים שמקושרים לאינטרנט, הישראלים הם טובים מאוד בלהיות עדר אחרי המנהיגים שמוכרים להם את הלוקשים האלה ביוקר נוראי, שאינו מצדיק שום דבר. אפילו התובלה, להביא את זה במטוס ממרחקים, מעבר לאוקיינוס, זה לא סביר, זה לא הגיוני, זה לא אקולוגי, וזה לא בריא. מיתוסים שצריך להימנע מהם. אנחנו חייבים להשתמש במדע, באלמנטים מדעיים, ולהיפטר מהמיתוסים. אנחנו צריכים לאמץ את המדע כדי לצאת מהשוליים ולהשתמש בטרמינולוגיה מדעית, במונחים מדעיים, כמו הסופוניפיקציה שאמרנו קודם. ולהגיד את האמת, לדבר על אלקלואידים רעילים והשפעתם על המוח ועל הבריאות, ולא להגיד זה מזון על, ולעשות כביסה
בפומבי ולהודות לזה שאנשים חסרי מוסר בראש התנועות הדתיות האלה, כמו בכל דת אחרת דרך אגב. יש הרבה אנשים חסרי מוסר שאוהבים את הכוח, השררה והכסף שהם מקבלים מהמעמד שבו הם נמצאים. אוהבים להיות כוכבי קולנוע או כוכבי רוק. כך אומרים כוכבי רוק? רוק סטארס? אוהבים להיות כוכבי רוק ולעשות כסף מהמצב ומהנאיביות והרגישות והמועדות הזאת לקבלת כל דבר שבא מהם, לנצל את זה לרעה. רואים את זה בכל זרם שיש בו אמונה, שתמיד יש בו אנשים שמנצלים אותה. אנחנו חייבים להפסיק לתמוך בהם ולקרוא לדבר בשמו, להודות בזה שנפלנו בפח וללכת לכיוון יותר מדעי, יותר רציונלי, לאכול מזון שמסביבנו, שגדל בסביבה שלנו, שלא צריך תחבורה למרחקים ולא צריך עיבוד רב, אפשר לאכול אותו כמה שיותר קרוב לצורה הטבעית והשלמה והמלאה שלו, לא צריך ללכת רחוק, אפשר לקבל את האנטי-אוקסידנטים, מעלים, מירוקים, מפירות, ירקות שמסביבנו, אפשר לאכול זרעים מלאים ושלמים שרק יצאו מהקליפה, או לשמור עליהם בקירור ולא לתת למישהו להוביל אותם במחולה ענקית מרחוק אחרי שהם כבר התאפשו. אפשר לאכול בריא ולהסתמך על המדע ולא להסתמך על טרנדים ומיתוסים. כך נהפוך להיות חלק מהמרכז החברתי, לא מהשוליים, ונוכל להיות מקובלים על ידי המדע כמו שמכשירי ניקוי המים הפכו להיות מקובלים היום. הדבר הבא שמאוד חשוב מהבחינה הזאת זה הגורואים עצמם. מי הם הגורואים בחברות המזון הבריא? מי הם האנשים שסוגדים להם? למשל הרופודיסטים, כמעט בלי יוצא מהכלל, הם אנשים שאין להם שום רקע מדעי, שאף הם לא למדו מדע או רפואה, הם פשוט כתבו ספרים ודקלמו מה שהם קראו בספרים אחרים, שגם בהם לא היה מדע, לא היה שום אסמכתות, לא היה שום מחקר ראשוני אמין, שום דבר. פשוט פותחים את פיהם וכותבים מה שהפה היה אומר, הם כותבים. מייצגים דעות אישיות, מיתוסים, מחשבות, אבל כותבים ספרים, ועל סמך זה הם הופכים להיות סלבריטאים. הסלבריטאים שעושים זאת מנצלים לרעה, כמו שאמרנו קודם, אבל יותר גרוע מכך, העמך שהולך אחריהם, שסוגד להם, מצטט אותם כל הזמן, על ימין ועל שמאל, אומר, הוא אמר כך, היא אמרה כך. וזה הופך להיות פשוט מצבור של דעות, במקום להיות מדע צרוף ומבוסס. הם גם בעצם אנשי מחירות. לא רק מוכרים ספרים שאין להם מדע, הם מוכרים מוצרים על סמך הדברים שהם כתבו. והאוכלוסייה קונה. כלומר, אנשי מחירות הפכו להיות הגורואים, שזו הטעות הגדולה ביותר בתנועת המזון הבריא. במקום למצוא אנשי מדע ואנשים שיכולים לייצג מדע, לתת לאנשים להיות הרבנים שלנו בנושא התזונה, שהם לא יודעים כלום במדע, רק יודעים למכור. וחלק מהם אפילו מנצלים את הרוחניות של האוכלוסייה ההוליסטית, ובעצמם אומרים לאנשים, אני רבי. יש מישהו כזה בתנועת הרופודיסטים שהוא קורא לעצמו פתאום רבי למרות שאין לו שום הסמכה כרב. סתם. רגע אחד הוא היה איש רוחני של תנועת האיסיים. שנייה אחר כך הוא פתאום נהיה משהו רוחני מההינדו. ואחר כך הוא הפך להיות בודיסט.
והוא כל פעם קורא לעצמו ברמה, מכנה את עצמו בכינוי שהוא הרמה הגבוהה ביותר באותו תחום. למרות שהוא לא למד אף אחד מהם, לעומקו ולא קיבל הסמכה מאף אחד מהם. פתאום הוא הפך להיות רבי. זה לאחרונה. ואותו אדם כמובן מאציל את סמכותו הוא בזכות הרוחניות שהוא מקנה לעצמו, ואלה שעוקבים אחריו יקנו את כל מה שהוא כותב וכל המוצרים שהוא ימכור, ואם הוא ייכנס לאיזושהי קבוצה שמוכרת מוצר כמו הזיולייט, שבטח שמעתם עליו, שמעתם על הזיולייט? עוד מעט יגיע לידי טרנד לא יצא גם בארץ, עדיין לא הגיע, חכו. הזיולייט זה מוצר שהם טוענים שמוצאים מגופכם כל מיני רעלים, המתכות כבדות, ועושה כל מיני ניסים ונפלאות. זה נמכר במחירה רשתית בארצות הברית, ודווקא בתוך התנועה של הרופודיסטים, אנשים נכנסו מלמעלה והתחילו לשווק לכל אנשים שמתחתם, דבר שאין לו אפילו אסמכתה מדעית אחת, שפרופסורים לכימיה צוחקים על זה, ואף פעם לא הצטרפו לתנועה בגלל זה. ואם יש לזה איזשהו שמץ של אמת, זה שזה יכול היה, אם זה באמת סופח עליו מתכות כבדות, אנחנו סופחים אותו אל הגוף שלנו עם המתכות הכבדות שיהיו בו. כלומר, אנחנו רק מחמירים את המצב במקום לשפר אותו. זיאולייט. זיאולייט זה חומר מהקרקע, זה מחצב. ואנשים לוקחים את זה אוראלית, כן. בקיצור, הנושא הזה של הגורים, שהם מלאים בסיפורים אישיים ובאנקדוטות של עצמם, שאין להם שום רלוונטיות ליתר האוכלוסייה, והציטוט שלהם, המתמיד על ידי החברה, הוא באוכרינו כחברה השוחרת בריאות, ובמיוחד שהדברים שהם אומרים הם דברים שאף מדען לא יקבל מסיבות מוצדקות. הדבר היותר גרוע הוא השילוב של אלמנטים מדעיים עם אלמנטים דוגמטיים. כלומר, אלמנטים שהם wishful, שאנחנו רוצים להאמין בהם, רוצים להאמין שיש בהם אמת, ומשלבים אותם עם דברים מדעיים, ואז זה נראה יותר מדעי. וזה עושה הרבה יותר הדים, והרבה יותר אנשים מתחילים להשתמש בזה. וכך אנחנו גורמים נזק, גם כספי וגם בריאותי. לדוגמה, אנשים שמנסים לאבחן את עצמם עם מכשירים אלקטרוניים שמודדים את הרזיסטיביות, את ההתנגדות החשמלית שיש להם על האור, כמו מכשיר הביקום ועוד הרבה מכשירים אחרים דומים להם. הם מכשירים שלא עושים שום דבר חוץ מלמדוד התנגדות חשמלית באותה נקודה שבהם הם בודקים אותה. זה כל מה שהם עושים. אבל אנשי המחירות שמכרו את אותם מכשירים למטפלים הוליסטיים אמרו להם הרבה דברים על המכשיר מעל ומעבר למה שהטכנולוגיה שהיא מסוגלת לעשות. מכיוון שזה נראה מדעי, מכיוון שזה מודד משהו מדעי שנקרא רזיסטיביטי או התנגדות חשמלית, הם מתחילים להאמין שכל האבחון שבא במכשור הזה הוא נכון, ואינם יודעים, אפילו מטפלים נאיבים כל כך, כי אין להם רקע מדעי מספיק כדי לדעת מאיפה זה בא, הם פשוט קונים ב-$20,000 או ב-$15,000 מכשיר מלא צעצועים ואורות וכפתורים, מאוד מרשים, מחובר למצג של מחשב, ואחרי שהם בודקים, המחשב פתאום מוציא להם תדפיס עם כל הווירוסים שהם נפגעו מהם, כל המחלות שהם נפגעו, הבקטריות וכדומה, והקהל מאמין שהמכשיר באמת יבחן אותם כמו שצריך. הם אינם יודעים שכל מה שרשום במחשב באופן שרירותי
הוקלד על ידי בשר ודם, ושהתוכנה באופן רנדומלי בוחרת מה שהיא בוחרת כל פעם. וזאת התשובה שאתה מקבל כפציינט, רנדומלית. הם אף פעם לא בודקים פעמיים תוך 5 דקות, כדי להבטיח שיש פה שכפול של התוצאות. כלומר, כל 5 דקות שהאדם ייבדק, התוצאות תהיינה שונות. אז במי בעצם אנחנו מטפלים? במטופל שלפני 5 דקות? במטופל שאחרי 5 דקות? שאחרי 10 דקות? הרי הטיפול השבוע, חודש, שנה, זה דבר שרואים רק בתנועה ההוליסטית. ושוב, אנחנו גורמים לצחוק, לחוכא ואטלולא בעצמנו, כשמשתמשים במוצרים כאלה ומייצגים אותם כדברים מדעיים או פסודו-מדעיים. כשאין לנו מדענים בעלי רמה, בעלי שיעור קמה, מדענים אמינים, וגם רופאים אמינים בתוך הקבוצה, בתוך החברה שוחרת הבריאות, אנחנו בעצם כל הזמן פוגעים בעצמנו והופכים להיות לא יותר מעדר שעוקב אחריהם, ולכן אנחנו מבחינה מדעית לוקים ומאבדים את הבסיס. לעומת זאת, ברפואה פונקציונלית אנחנו רואים את המצב שבו המדע משתרש עם החשיבה ההוליסטית, וכל דבר שנעשה אפשר להצדיק אותו מבחינה לוגית, כימית, פיזיולוגית, תוך שימוש באותה טרמינולוגיה, באותם מונחים מדעיים, ולכן הרבה רופאים נמשכים לזה, ובהדרגה זה הופך להיות חלק מהזרם הראשי של החברה. יש יוצאים מהכלל, דרך אגב, אם שמעתם על דוקטור טי קולין קמפבל, שכתב את הספר מחקר סין. הוא מדען בעל שיעור קומה שהצטרף לתנועה ההוליסטית וכתב ספר ועשה מחקרים ופרסם, ובזכותו יש באמת תנועה יותר גדולה של אכילה בריאה, שלא מסתמכת כל כך על האוכל הבריא ביותר בטבע, אלא שמסתמכת על תזונה מבוססת על הצומח, אנשים שמייצגים את הצמחונות בצורה מדעית. ודווקא להם קל מאוד לשכנע את החברה להפוך לצמחונית. לכן יש הרבה יותר צמחונים. למרות שהרבה מהם אוכלים זבל, אוכלים למשל שניצל סויה, זה צמחוני, אבל זה לא בריא. אבל זה צומח בחברה, זה גדל, המודעות עולה, בזכות אנשים כמו טי קוין קמפבל, שהוא PhD. ובזכותו הנשיא קלינטון לשעבר הפך להיות לצמחוני, לטבעוני אפילו, כמעט 100%, ידוע לכם? זה קרה ממש לאחרונה. זה רק מוכיח את מה שאני אומר, שזה בסופו של דבר מגיע לחברה וזרמיה הראשיים. אם קלינטון הפך להיות טבעוני אחרי שהוא כל זמן נסיעותו אכל במקדונלדס, אכל המבורגרים, ובסוף עשה ניתוח לב פתוח ומעקפים, ועדיין המשיך לחלות ולחלות לב, עד שהוא למד מהמדענים שכדאי לו ללכת לדיאטה טבעונית, ועשה את השינוי וירד במשקל, וכולם מסתכלים עליו, ועכשיו זה להיט. הלהיט הפך להיות הטבעונות המבוססת על הצומח, לא על אוכל בריא באופן כללי. בזכות זה ש רק מדענים בעלי שיעור קומה הם הגורואים המייצגים את תנועת הצמחונות והטבעונות. אבל בתנועה של הרוב פודיסטים אין מדענים. כמעט אין. יש רק אנשי מחירות וכותבי ספרים שכותבים מה שבא להם כדי לייצר עוד ספר חסר משמעות, שמייצג אפילו לא את דעתם האישית, אלא רק את הקוריוז הרגעי שהם חוו והחליטו לשתף
את החברה בו, והם משנים את דעתם כל שנה שנייה כשהספר הבא חייב לצאת ואין להם משהו חדש להגיד. ולא רק זה, חלק מהאנשים בתנועה ההוליסטית, אלה שמאמינים במה שבא להם להאמין ומוכרים את ה... מה זה נקרא? מהנחשים. שמן נחשים זה נקרא? סנייק אויל באנגלית? בעברית גם אומרים שמן נחשים? שמן הנחשים הזה שהם מוכרים הוא גם אצל המפורסמים ביותר. אם שמעתם על דוקטור מרקולה, יש לו אתר ענקי, באותו אתר הוא משמיץ את טי קולין קמפבל. למרות שמרקולה אף פעם לא עשה מחקר, אף פעם לא פרסם מחקר, הוא מאמין בשיטה משלו שאין לה אסמכתא מדעית, שנקראת מטאבוליק טייפינג. ולמרות שאין לו אסמכתא מדעית, יש מאחוריו כמיליון אנשים שקוראים את המאמרים באינטרנט שהוא מפרסם, והוא מנסה לפגוע בטי קולין קמפבל כי הוא דווקא מאמין באכילת בשר, כל עוד הוא בשר חופש, בשר שלא עבר חקלאות מתועסת. והוא מוכר כל מיני מוצרים, כמו הבשר וכמו שמן אומגה 3 מהקריל, שזה חיית ים קטנה. הוא מוכר כל מיני מוצרים שאין להם ביסוס, אין להם בסיס מדעי, ובכל זאת הוא מרשה לעצמו לקטול את המדען שאומר דברים שלא מתאימים למצב המחירות של מרקולה. כלומר, יש לנו פה בעיה בתנועה ההוליסטית, ומרקולה מייצג את התנועה ההוליסטית. אבל התנועה ההוליסטית של גורים ולא של אנשי מדע. כלומר, יש פה הרבה קידום של דוגמות עתיקות, כמו הנושא של האבנים שדיברנו עליהם, דוגמות עתיקות כמו אבחונים שאי אפשר לשכפל אותם, ושימוש במתודות ודרכים טיפוליים או תזונה שאינה מוכחת ויקרה, אבל נותנת הכנסה כספית לאותם גורים. כלומר, הם רוצים שאנשים ילכו אחריהם במקום שילמדו באמת. וכאן אנחנו נכנסים לנושא האחרון, שבאמת יכול להיות החשוב ביותר, בהסבר מדוע אנחנו עדיין בשוליים של החברה, ואיך אפשר להביא את המזון הבריא לאוכלוסייה המרבית, להיות בזרם הראשי. וזה הנושא של החינוך. החינוך והאסמכתות של המטפלים החדשים בעתיד שיבואו לתוך התנועה של המזון הבריא. מי מחנך אותנו? מי הם אלה שמדברים עם הפציינטים, עם הלקוחות ומשפרים את בריאותם? על סמך מה הם נותנים עצות? האם הם מלמדים משהו שהוא פילוסופיה? או אם זה מדע. דוגמה, יש בית ספר, אני לא אקרא בשמו, של תזונה. כביכול הוא בית ספר לתזונה, שנותן לאנשים אסמכתא אחרי 10 חודשים. אסמכתא שהם עכשיו יכולים להיות קוצ'ים, להיות מדריכים לתזונה בריאה. מה נלמד באותו בית ספר? מה שנלמד זה בסך הכל מצבור של הרצאות קצרות שכל אחת מהן היא דוגמה המייצגת דת אחרת בזרמים ההוליסטיים. כלומר, כל פעם ששומעים עוד הרצאה אנחנו נחשפים לעוד גישה, עוד דוגמה, ואף הרצאה לא תן לנו את היכולת להבחין ביניהם ולדעת מה נכון ומה לא נכון. כלומר, אנחנו מגיעים למצב של בלבול ושל טשטוש ושל בחירה ארעית
במה שנוח לנו, במה שטעים לנו, במה שאנחנו מכורים לו. וכך אנחנו מתרחקים מהאמת, ובעצם לומדים פילוסופיה של דת במקום באמת לדעת מה קורה בשטח. זה לא חינוך אמיתי. מי שרוצה ללמוד פילוסופיה של דת, זכותו, והוא ילמד במשך 10 חודשים, חצי שעה על בודהיזם, חצי שעה על הינדואיזם, חצי שעה על איסלאם, האם זה הופך אותו להיות מורה לאיסלאם, מורה לבודהיזם? בכלל לא. האם זה הופך אותו להיות ידען בעומק המרבי של הדת? האם הוא יכול להיות קבליסט מדופלם? ודאי שלא. אבל זה מה שקורה פה בתחום של המזון הבריא. יש בית ספר והמונים לומדים בו. כי עושים את הכל באינטרנט בקלי קלות, שומעים את ההרצאות, עושים בוחן של ילדים קטנים, יכולים לעמוד בו, והופכים להיות פתאום מדריכי תזונה, שאומרים לאנשים מה שבא להם ומה בא להם, למכור מוצרי על, מזון על. פתאום כולם חושבים שהם עושים את הדבר הנכון, כשהם מלמדים את לקוחותיהם לאכול עוד מזון של קקאו רוע, קקאו נע. ועוד דוגמות ומיתוסים כאלה שהם מחדירים ללקוחות שלהם כאילו הם מייצגים ידע ולא סתם מצבור של דוגמות שהם נחשפו להם אחד אחרי השני באמתלה שהם בעצם משלבים את כל הידע כשלמעשה הם לא משלבים כלום. אין להם שום אסמכתה להחליט מה לבחור בו ומה לא לבחור בו. זאת הבעיה. הכל הופך להיות he says, she says. הוא אמר כך, היא אמרה כך. למדתי, המוסלמים אומרים את זה, הקונסרבטיבים אומרים את זה, הרפורמים אומרים את זה. האם זה באמת מה שאנחנו רוצים לדעת, מה הם אומרים? או מה הסיבה למה שהם אומרים? מה הגורם? מה המקור? זה מה שחשוב לדעת. וזה חסר לנו, כי אין לנו חינוך מדעי שלם, כמו שיש באוניברסיטאות אמיתיות, שבהן אנחנו לא אמורים ללמוד דוגמות, אלא אמורים ללמוד לחשוב. אמורים ללמוד את הבסיס הפיזיולוגי הביוכימי, המדעי, שעל סמך אותו בסיס נוכל כבר להחליט מה הגיוני ומה לא הגיוני, מה מיתוס ומה צריך לנפץ. אלה הדברים החסרים לנו כשאנחנו סוגדים לגורים שלנו שמייצגים את אותן דוגמות הנלמדות באותן מוסדות לימוד כביכול, שבסך הכל הולכות על טרנדים, מכיוון שהן נותנות לנו הרצאות של אנשים סלבריטאים, אנשים ידועים, ולכן אנחנו רוצים לשמוע מה יש להם להגיד. ומכיוון שכל אחד מנסה למכור משהו אחר, אנחנו נעשים הרבה יותר מבולבלים בסוף. אם כך, לסיכום הנושא הזה, אנחנו עדיין בשיניים של החברה ומתקדמים לאט מדי, בגלל היותנו משועבדים לחרדות שהיו לנו מתמיד, למחלות שהיו לנו במשך השנים, לרגישויות שיש לנו, שלא טיפלנו בגורמים והתעלמנו מהם, ואפשרנו לחרדות ולחוסר הבריאות להשפיע על התדמית שלנו גם באופן אישי וגם באופן חברתי. ולכן קשה לאנשים לרצות להשתייך לקבוצה שאנחנו שייכים אליה. זו הבעיה הראשונה שצריך לשנות על ידי שינוי תפיסה, טיפול בגורמים, התייחסות למזון שהוא נכון מדעית, אנתרופולוגית לנו, לגופנו, וטיפול גם בחרדות וגם בגורמים, ולהימנעות מהחשיבה שהמזון לבדו יושיענו מכל תלאותינו. אנחנו חייבים להיפטר מהמיתוסים ולתת את ההסברים הנכונים והאמיתיים מדעית לכל תופעה שאנחנו רואים.
ברגע שנעשה זאת, נתקבל כזרם מדעי לגיטימי. ואז החברה תקשיב לנו הרבה יותר טוב. חייבים לשחרר ולנער מאיתנו, מעצמנו, את הנופך האמונתי הדתי שדבק בנו, ושהוא מרתיע את הזרם המרכזי של החברה, שכבר יש את הדת שלה, היא לא רוצה כל מה לעשות, לקבל דתות חדשות, לעשות המרה, להתגייר וכדומה. אנחנו צריכים להיות חזקים יותר ולא לרצות להיות שייכים עד כדי כך שבקלות רבה מישהו יוכל לצרף לנו לדת שלו ולהכיל אותנו מה שהוא רוצה למכור לנו. אנחנו צריכים להיפטר מגורואים שסוגדים להם רק מכיוון שהם כתבו ספר ורק מכיוון שהם מסתובבים במחירות ושיש להם קריזמה מספקת כדי להצליח במחירות. זאת לא סיבה לשים אותם בראשנו ולצטט את מה שיש להם להגיד. אנחנו צריכים במקומם למנות את המדענים שבינינו ואנשי הרפואה שלמדו באופן רציני, יש להם ניסיון קליני של שנים, ומהם לנסות ללמוד את הבסיס לגישה שלנו. ולהפסיק לצטט את הגורים שהם משיחי שקר, חסרי חינוך אמיתי. ובסופו של דבר אנחנו צריכים להקים בתי ספר וגם לפרגן להם, לתמוך בהם, כשהם מבוססים על למידה אמיתית ולא על מצבור של דוגמות. רק כשנעשה את הצעדים האלה, נהפוך להיות חלק ראשי מהחברה, כולם יקבלו את האכילה של המזון הבריא כמובן מאליו, אף אחד לא ינסה בעיתונות כל הזמן לצחוק וללגלג על מזון אורגני, לדוגמה, ועל פעילויות טרנדיות שונות. זה יהיה המרכז של החברה, ויהיה לנו הרבה יותר קל גם עם כוח כלכלי וכוח חברתי להשפיע על החברות המייצרות מוצרים שחשובים מאוד לבריאותנו ולהנאת הנאה מהמזון שאנחנו צורכים ביום יום. וזאת השאיפה שלי באופן אישי, למטרת קיום השאיפה הזאת ולהשגת המטרות הקמתי את המרכז לרפואה פונקציונלית שהוא מלכר בישראל, שמחנך אנשים על ברכי השילוב בין מדע לחשיבה הוליסטית, ולכן יש גם סדנאות בריאות, כמו הסדנה בשבוע הבא ביום שישי, תהיה סדנה של טיהור רעלים במרכז הארץ, של 6 שעות, שמלמד את כל האלמנטים המדעיים בטיהור רעלים, תוך התעלמות ואפילו חשיפה של כל המיתוסים שקשורים בנושא טיהור רעלים והאלמנטים החשובים מאוד שאנשים מתעלמים מהם, וכן לעשות פעילויות אחרות שתומכות באקולוגיה הבריאותית והסביבתית על ידי הימנעות מתמיכה במזונות שמישהו מוכר ביוקר תוך הזנחה של המזונות הבריאים יותר והטריים יותר והזולים יותר והאקולוגיים יותר שנמצאים יום יום מסביבנו. זה כל מה שיש לומר היום. הייתם קהל סבלני, ואני מקווה שמשהו ממה שדיברנו עליו יספג ותוכלו ליישמו ביום מן הימים, גם עבור עצמכם וגם עבור אלה שסביבכם. תודה רבה. האם יש שאלות? כן. יש לנו דברים, כאילו, כמו שדיברת פה היה מה לא לאכול, אז מה כן לאכול? יש כל כך הרבה אוכל. מה כן לאכול? מה כן בריא? אוקיי.
מה כן? קודם כל, אני הזכרתי דברים, אמרתי דברים שלמים, חיים, מלאים, מהסביבה, אורגניים. אבל אם אתה רוצה את כל הפרטים, תיכנס לאתר של מרפי, שנמצא שם רשום רפואה פונקציונלית, או תעשה גוגל רפואה פונקציונלית, ותשלח אימייל ב-contact us, ותבקש את ההרצאה של הסרט המזונות, היא תומללה, ותורגמה לעברית, ותקבל את כל הקבוצות הראשיות של המזונות העיקריים, המומלצים על סמך הטבע, הפיזיולוגיה, ביוכימיה, לבריאות האדם. תקח את כל הרשימה, רשימה ארוכה, ולא תצטרך לחשוב אפילו מה לאכול, מה לא לאכול, כי יהיה לך הכל מה כן לאכול. לא יש לך הרבה מקום למזונות לא בריאים אחרי זה. אם תרצה, בבקשה, אבל לא יש לך הרבה מקום. בסדר, זה עונה לשאלתך. וזה יותר טוב מאשר שאני אתן לך את כל הפרטים. אוקיי? שאלה נוספת? כן, יש לי שאלה. הקונצרנים הגדולים שמייצרים דחיפות ומשקיעים במחקרים שהם קוראים להם מדעיים, כי הם מחקרים של שמנוהלים ברמה מדעית סטנדרטים מדעיים, אז הם פשוט קונים, אפשר להגיד שהם בעצם קונים גם את המדענים. זאת אומרת שמה שקורה זה שאמנם הרופאים והרפואה המערבית, לא המערבית, האלופתית, הממסדית, כן. נשלטת, אפשר להגיד, על ידי, מבחינה כלכלית על ידיהם, אבל לא רק הם, אלא גם המדע עצמו הוא שם, הוא כבר מדע שהוא לא אובייקטיבי. נכון, דיברנו על זה לפני שבאת דרך כן, אגב. כן, לא. נכנסנו לזה די לעומק, כי אתה צודק. אוקיי, לא, לא, מה שאני רוצה להגיד, מה שאני רוצה לשאול, השאלה היא, איך היום עושים את ההפרדה החד משמעית בין מחקרים אובייקטיביים לבין כן. מחקרים מזוהמים ב... צודק, מעוותים. מעוותים. כן, ועליהם באמת דיברנו, נכון, דיברנו על זה די לעומק, אבל אני אענה לשאלה הזאת, ושאלה טובה. כל המחקרים הקליניים, העכשוויים, חשודים, קודם כל. צריך לחשוד בהם, כי הם מייצגים קבוצות אינטרסים די רציניות, קבוצות רציניות של טריליוני דולרים. ועל סמך הניסיון של 20-30 שנה, ראינו ששוב ושוב, כ-50% מהתרופות שהובאו לשוק, תוך 5-10 שנים, יצאו מהשוק בגלל בעיות. שא', הן לא היו יעילות, לא יותר מפלסיבו, ובעצם המחקרים שמומנו על ידי חברות התרופות היו מטוטים מהאצבע, וב', שהנזקים הנגרמים מהם תוטעו מתחת לשטיח, כמו עם הוויוק, וכל הקוקסיד נגד כאבים שפתאום ראו שגורם להתקפי לב בשבתים, ומרס ידעו את זה, ופייסר ידעו על זה, והסתירו את זה מהאוכלוסייה כדי להמשיך למכור עוד 10 שנים, ולעשות ביליונים של דולרים. כלומר, זה דבר שקורה כל הזמן. כנ"ל עם הסטטינים, שהוכחו, כגורמים לקרדיומיופתיה, לשבץ התקפי לב, ושהם לא עוזרים, למרות שהם מורידים כולסטרול, שהפך להיות מחלה במקום להיות סמן. כלומר, כל המחקרים הקליניים המבוססים על מכירת תרופות במרשם, תרופות רעילות, ללא התייחסות לגורמים למחלה, כל המחקרים האלה מלכתחילה חשודים, על סמך ההיסטוריה, אם לא על סמך המדע. ומכיוון שהם רק מוכרים משהו לינארי, תרופה כימיקלית בודדה מול סימפטום בודד, מכיוון שכך, הם בהחלט חשודים, כי המדע המבוסס על הטבע, מדעי הטבע הם מורכבים, הם מסובכים, הם רב גוניים, הם רב כיווניים. ולכן כל מה שאומר, תיקח את התרופה הזאת לסימפטום הזה, בהכרח תלוש מהמציאות המדעית של מדעי הטבע. אז זה דבר אחד. דבר שני, זה
אם יש מחקרים ממומנים על ידי אוניברסיטאות שהם לא מייצגים בתי ספר לרפואה, ולא מיוצגים על ידי רופאים המייצגים בתי ספר לרפואה הנתמכים על ידי חברות תרופות. ויש המון כאלה, מחקרים שמתפרסמים בירחונים רבים בנושאי רעלים, טוקסיקולוגיה. השימור הסביבה, כלומר הגנת הסביבה, מחקרים בנושא התזונה. כלומר, אנשים שהם שוחרי ידע וכדי לקבל את ה-PhD עושים מחקרים באמת לשם אגירת ידע חדש, להבדיל מרופאים, בדרך כלל פרופסורים לבתי ספר רפואה, שמשלמים הרבה כסף כדי לחתום על מחקרים שהם אפילו לא עשו, שזה מה שקורה עם חברות התרופות. כאן אנחנו רואים שאין כסף מהמחקר. כשמישהו חוקר איזה רעלים נמצאים במזון מסוים, הוא לא מרוויח מזה כסף. אז למחקרים כאלה אפשר להאמין יותר, אפשר להבחין. ואם אנחנו מדברים על מחקרים שפשוט מתארים בפנינו את הביוכימיה של טיהור רעלים, או את הביוכימיה של תגובות חיסוניות או תגובות מטבוליות של התזונה, אלה דברים שאף אחד לא עושה מהם כסף. הם דברים בסיסיים. מסתכלים על ביוכימיה שלא השתנתה במשך 100 שנה, ועל פיזיולוגיה שעדיין לא השתנתה במשך 100 שנה, למרות שמדי פעם מוסיפים קצת מידע. אם מתבססים על הדברים האלה, אפשר כבר לקבל את המחקר בצורה יותר אוהדת, פחות חשדנית. 100 שנה? כבר 100 שנה, אותה ביוכימיה, כולנו יודעים אותה ומקבלים אותה, כי הוכחה על ידי עשרות אלפי מדענים בכל העולם. יש דמיון בין מה שאנחנו יודעים היום למה שזה נמצא 100 שנה? בטח. יש המון, המון דברים שהם כמעט זהים. כמובן שלפני 70 שנה גילו את ה-DNA, את המבנה של ה-DNA. אז התבסס מדע, אבל הוא לא ביטל את כל מה שלפניו. מה בין אדם יודע לפני 100 שנה? תסתכל בספרות. מה, פסטר וכוח והרבה מדענים אחרים כבר ישבו, היה הרבה מאוד ביוכימיה כבר אז. לא הרבה כמו עכשיו, אבל זה התווסף. אם אתה רוצה אני אגיד 50 שנה. אז ב-50 שנה האחרונות כמעט כל ספרי הביוכימיה לא השתנו. פה ושם התווסף ידע. לא, אבל אני שואל על הרפואה הפונקציונלית לדוגמה. כן. שעושה בדיקות שהן לא מקובלות ברפואה האלופתית, כמו למשל בדיקות דם שונות, בדיקות לדוגמה. כן, ועוד כל מיני בדיקות אחרות, אוקיי? ומתבססות על ידע חדש. אוקיי, אז אני אענה על זה מיידית, לכך שיש הבדל משמעותי בין אבחון לבין טיפול. עד עכשיו דיברנו על טיפול כי דובר בתרופות והמחקרים שנעשו מבחינתם. גם בנושא ההוליסטי יש טיפולים ותרופות שאו שיש מחקרים מאחורים או שאין. בנושא של אבחון זה משהו אחר לחלוטין. האבחון הוא דבר שמשתנה כל הזמן על סמך הטיפול הקיים באותו זמן. הממסד הרפואי מתעלם מהרבה בדיקות שכבר קיימות הרבה שנים שלאו דווקא חייבים לקרוא להם פונקציונליות, כמו ההומוציסטאין. הוא דבר מדעי שהוכח לפני 30 שנה, חשוב ביותר, אבל אין תרופות במרשם שאפשר לתת כדי להוריד את רמת ההומוציסטאין ולהפחית את הסיכון לשבת התקפי לב ובעיות אחרות שקשורות בהומוציסטאין. מכיוון שהפתרון הזה נציל לחלוטין, הממסד לא, זה לא שהוא לא מכיר בבדיקה, הוא לא מכיר אותה, הוא לא שמע עליה, כי בתי ספר לרפואה המימון בא מחברות תרופות שמוכרות סטטינים, לכן אכפת להם רק לבדוק קולסטרול ולהוריד להוריד כל הזמן את הטווח הבריא כדי למכור יותר ויותר, למרות
הוכח שזה ההפך, שאנשים בני 70 ומעלה, שלוקחים סטטינים, הסיכון שלהם לתמותה ומחלה הרבה יותר גבוה, פי שניים, מאלה שלוקחים את הסטטינים. זה לא חשוב. הממסד לא אכפת לו מהמדע, אכפת לו מהמחירות ומהשימור, השימור התדמיתי הנוכחי. לכן, זה שהוא לא מקבל זה לא נכון. יש הרבה בדיקות מעבדה שלפני 5 שנים כמעט אף אחד לא שמע עליהם. אני דיברתי עליהם אפילו פה בקיבוץ, על לבדוק ויטמין D3. זה היה כל כך תלוש מקופות החולים, לא עשו. היום זה הפך להיות כמעט נחלת כולם. רק צריך לבקש והרופא יעשה. סוף סוף שמעו על זה. 10 עד 15 שנה באיחור. איחור שגרם לעשרות אלפי אנשים למות מסרטן, לחות בסכרת, השמנה, שבץ, התקפי לב, כל הדברים דיכאונות, כל הדברים שקשורים לחסור ויטמין D. עכשיו זה כולם עושים, אבל זה פעם היה ידוע לא פחות. זה היה נכון לא פחות. ההתעלמות הייתה פוליטית. לכן פה משהו אחר. אבל האם מחקרים שהראו כבר את ההשפעה החיובית של D3, אותם מחקרים כבר היו? כן, ודאי. והאם הרפואה התעלמה מהם? לא הולופתית, הרפואה הוליסטית? כן, הוליסטית, פונקציונלית, אוקיי. האם היא זיהתה כבר את המחקרים האלה כמחקרים שהם לא מזוהמים באותם אינטרסים של הרפואה ההולופתית? האמת היא שהמחקרים התחילו קודם כל בהוכחה לכך שיש מחסור. מחסור כרוני של מגפה בויטמין D3. קודם כל מוכיחים את זה. זה לא מביא להכנסה כספית. זה פשוט ידע מתוך רצון לשפר בריאות הציבור. המחקרים הבאים הוכיחו שהשיפור במצב הויטמין D3 משפר את הבריאות. ולכן נגזרת מכך זה הטיפול. במתן תוספים או בשהייה בשמש וכדומה. זה היה הדרגתי, אבל ברגע שהיו מספיק מחקרים ומספיק ירחונים מדעיים, אפשר כבר היה להסתמך על זה. וניגודי אינטרסים שם כמעט לא קיימים. אז ודאי שמזהים את זה ומקבלים. ברגע שרואים שיש הרבה, אם זה היה בא מחברה שמייצרת D3, הסיפור היה אחר, אבל זה אף פעם לא קורה כך ברפואה ההוליסטית והפונקציונלית. אף אחד לא מייצר משהו קודם כל, ואז מייצר מדע כדי להצדיק אותו. זה תמיד הולך ההפך. קודם כל יש מדע כי אין פה פטנטים. הפטנטים צריך עשרות מיליוני, מאות מיליוני דולרים כדי להשיג אותם. כל השיטה היא שונה. על סמך הטבע אי אפשר, אף אחד לא יכול לעשות פטנט על ויטמין D3. לעשות כסף מזה. לכן זה חייב לבוא מהכיוון ההפוך. וזה אומר שצריך להיות רצון מבחינה של המטפלים, הרופאים והממסד, לקבל את המדע וליישם אותו. למרבה הצער, המציאות היא הפוכה. הרצון אינו קיים, כי זה לא מתאים לסטטוס קוו. וצריך ממש, צריך לגרור אותם לקבל את המדע, כשהם סורטים הציפורניים והשיניים בהתנגדות. וברגע שאין להם ברירה לקבל את זה, כמו שקרה עם D3, פתאום הם מתנהגים כאילו תמיד תמכו בזה, וכאילו תמיד זה היה נחלת הכלל והידע שלהם. למרות שרק לפני שנה הם לא ידעו על זה מילה, לא ידעו דבר על זה. והתעלמו מזה בצורה פושעת ומזניחה, כמו שכיום קורה עם הומוציסטין, שעדיין לא נכנס לסל הבריאות, וכמעט כל פציינט שלי שאני מבקש שיעשו הומוציסטין, בסוף אין להם ברירה לשלם על זה פרטי. למרות שזו בדיקה חשובה ביותר. והרופאים הבורים, שמקבלים את כל הידע שלהם לגבי הבדיקות מקופות החולים, איזה דבר זה? שחברות הביטוח ילמדו את הרופאים מה כן ומה לא לבדוק? זה המצב שלנו. הרופאים לא יודעים. והם יגידו לכם, מכיוון שזה משהו אולי שמעו מקופת החולים, או מכיוון שאתם מבקשים את הבדיקה, יגידו, זה לא בדיקה כל כך טובה.
אנחנו לא צריכים את הבדיקה הזאת, היא לא נותנת לנו שום דבר. זה מה שהם יגידו לכם, זה שקר. זה מה שהם יגידו כדי להצדיק מדוע הם לא יכולים לעשות את הבדיקה תחת סל הבריאות, למרות שבדיקה זולה שתציל חיים ותציל מיליוני דולרים מכל חברת קופת חולים. הם לא עושים את זה, אבל חכו תוך שנה, שנתיים, פתאום הם ידברו על זה כעל נחלת הכלל, זה יתחיל בעיתון פה, עיתון שם, פתאום ידברו על זה כדבר חדש, למרות שהוא כבר 30 שנה ידוע. והרפואה האלופתית מפגרת אחרי המדע ב-20 עד 50 שנה, תלוי בנסיבות. 20 עד 50 שנה. זה המצב. יש לי 30 עד 40 הוכחות לכך, והן מתוארות באתר של מרפי, של רפואה פונקציונלית, בשאלה ספציפית שנשאלה על הנושא הזה, בנושא האוטיזם, ובנושא הקושייה הזאת. מדוע, אם זה מדעי וזה הוכח, מדוע לא כל הרופאים ממליצים על זה? זאת השאלה התמה, שבאה מהציבור הבאמת מאמין שהרופאים מייצגים את הממסד השוחר בריאות והרוצה בעיקרנו. הלוואי שזה היה כך. 30 ההוכחות שאני הצגתי בתשובה הזאת מוכיחים אחרת. שעד היום יש לי לפחות 10 עכשוויים ו-20 מהתקופה הקודמת שכבר השתנו תוך 5 שנים או 10 שנים או 20 שנה. עכשיו יש הרבה דברים שכבר הוכחו כלא מדעיים, כלא נכונים, ועדיין הם מה הרוב שנעשה על ידי הרופאים האלופתיים, הממסדיים. כלומר, יחסית קל למי שבאמת רוצה ומוכן לוותר לרגע על האיגו ולהודות בטעויות, יחסית קל לראות על איזה מחקרים אפשר לסמוך. אני מדבר על דברים שמתועדים בירחונים ה-peer review, איך אומרים peer review? ג'ורנלים של peer review. Peer review journals, יש איזה מונח בעברית? Peer review, זה אומר שאנשי מקצוע מהתחום ברמה גבוהה קראו את המאמר והסכימו שהוא יפורסם בירחון. זה peer reviewed, שזה לא משהו מצוץ מהאצבע שמישהו המציא כמו אכול לפי סוג אדם, או שאף פעם לא יפרסם בירחון מדע אפילו אחד שהוא peer reviewed, שמדענים אחרים או שצולעים אחרים יקראו ויגידו כן יש איזה אסמכתה, כן זה שווה משהו יותר מהנייר שעליו הוא נכתב, או metabolic typing. טוב, עוד דבר אחד אני רוצה לשאול. כן. וזה הדבר האחרון. יש הגורואים שדיברת עליהם, אז האם הגורואים האלה הם לא השאריות של התופעה החברתית שקראו לה medicine man או... שמניזם? שמניזם. יכול להיות אם זה בנושא הטיפולי. אתה מבין למה אני שואל שאולה? כן. מבחינה של מסורת. מסורת ויש לזה כוח. כן, יש לזה כוח. מסור אולי, אבל כוח. נכון, נכון. אנחנו תמיד שוחרים. אנחנו תמיד שוחרים לעשה לך רב, כמו שאומרים. אין שום בעיה ביצירת רב שהוא באמת רב. הבעיה היא שאנחנו יצרנו הרבה הרבה גורים שאין להם שום אסמכתה להיות גורים, חוץ מזה שהם קריזמטיים ואנשי מחירות טובים. זאת הבעיה שלנו. כמו שאמרתי, אצל טי קולין קמבל זה לא הבעיה. הוא דוגמה חריגה לכך, הוא אחד הגיבורים שלי. כי הוא עשה את המחקר, הוכיח את עצמו, ובזכותו המון אנשים עכשיו הולכים לכיוון הטבעוני בסוף הברית, אחרי קלינטון. אבל שמן הוא לא חוקר. שמן הוא לא חוקר, אבל פעם הגורים היו שמניסטים. היום הגורים הם אמורים להיות אנשים
בעלי ידע. והם אנשים שיש להם גם השפעה גבוהה מאוד, גם להם יש את היכולת הפלסיבו. למה לא? פלסיבו זה אצל כל מי שיש לו אסמכתה. ומדבר מתוך גושפנקה של ידע. גם השמן, אמנם לא עשה מחקרים, אבל אנשים מאמינים בזה שיש לו ידע. שהוא רכש אותו במשך שנים רבות כשוליה משמן אחר, שרכש משוליה אחר, ולכן הם מאמינים שזה המון שנים של ידע התקברו, למרות שיכול להיות שזה סתם עורבה פרח. עם פלסיבו כמובן. אוקיי. שאלות טובות, כן. מדברים הרבה בזמן האחרון שאכילה מועטה, הורדה בקלוריות בצורה דרסטית, מעלה את תוחלת החיים ואת רמת הבריאות. כן. זה דבר שכבר היה ידוע לפני 20 שנה. בארץ קצת מאוחר מדברים על זה. זה אחד מכמה אלמנטים ידועים בנושא ה-longevity, life extension, כן, תוחלת, הערכת תוחלת חיים. וזה נכון, זה הוכח, אין מה להתווכח עם זה. כשחיים על סף הרעב, לא רעב, על סף הרעב, אנחנו מונעים הרבה מאוד עקה חמצונית, מונעים קיצור של הטלומרים בתאים, ומפחיתים את חילוף החומרים המעודד אפופטוזה, כלומר מוות של תא. בעצם אנחנו חיים על הילוך נמוך יותר, סליחה, על הילוך גבוה יותר, שהמנוע עובד יותר שקט. זה הילוך נמוך או גבוה? אתה מתכוון אוטו שנוסע פחות ומזדקן פחות? מי? אוטו שנוסע פחות ומזדקן. בדיוק. אבל סלד יותר נמוך הוא נוסע יותר, ממש נמוך. סלד. הילוך יותר נמוך. הילוך נמוך, זה נושא יותר מה, זה הילוך גבוה. כלומר, הילוך גבוה זה... הילוך גבוה זה סלאב. הילוך הגבוה זה אומר שהמנוע יותר שקט, שיש פחות סיבובים לדקה. זה הדבר שאפשר להשוות אותו. עם הנושא של אכילת קלוריות פחותה. כמובן שאף אחד לא חקר בדיוק את הכמות. ואת האיכות גם. עם כל בעלי החיים שנבדקו במחקרים, הם היו בשבי כמובן, נתנו להם כמות קטנה של קלוריות, אבל המזון לא התאים להם, היה מזון די קלוקל. לא התאים לבריאות, למציאות שלהם בטבע. אז אי אפשר לדעת, אולי הם היו יכולים לאכול יותר קלוריות ולקבל את אותה תוצאה, אם המזון היה יותר מתאים להם. אנחנו לא יודעים. מה שאנחנו כן יודעים שאנחנו תמיד צריכים לאכול מזון עתיר תזונה לכל קלוריה. ובאכילה יותר בריאה אנחנו מקבלים הרבה יותר תזונה לכל קלוריה. הרבה יותר מינרלים, ויטמינים, פיטונוטריאנטים וכדומה, קואנזימים, מסתברים לכל קלוריה שאכלנו כשהמזון הוא חי, שלם, מלא ולא מעובד. כלומר, לא מנופה, לא מולבן ולא מבושל. ככל שיותר עיבוד חל על המזון, הוא יורד בערכו מבחינה של תזונה לכל קלוריה. וזהו, זה דבר שאין מדען שיערער עליו. באופן מדעי, כן. לא באופן... אני תומך ברופוד, כי העיקרון הוא העיקרון הנכון. אבל הוא רק חלק מהרבה עקרונות אחרים. ה-raw food רק דוגל באי-בישול. זה בעצם האסכולה. לא לבשל. אבל יש כל כך הרבה מזונות קלוקלים, כמו שאמרנו קודם, שאפשר לאכול אותם כי הם לא מבושלים, והם הרבה יותר גרועים לבריאות ממזונות מבושלים שהם יותר אמיתיים. תמיד עדיף לאכול עלים ירוקים מבושלים מאשר קקאו raw. לדוגמה, אני בעד התפיסה, ודאי, אני תומך בה, ויש לי גם מסעדה שהיא המסעדת רע הכי מתקדמת בעולם מבחינה בריאותית. יש מאכלים כמו תפוח אדמה שאתה לא יכול לאכול רע. אם אתה אוכל רע אז לא, אבל זה לא קשור. אני לא אומר שאדם חייב להיות גם 100% רע. השאלה אם אתה אוכל רע, אתה
השאלה אם יש מזונות שהם בכל זאת משתפרים במשמעות, שמשמעות כן משפר אותם. אם אתה חייב לבשל אותם כדי לאכול אותם, הם לא המקור הטוב יותר לקלוריות שלך. שועית וכל אורז וכל דברים. הם לא המקור הכי הכי טוב לקלוריות. חלק מהם אפשר להנביט ולאכול חי, כמו עדשים וכדומה, אפונה, מש, אלפלפה, יש הרבה. בימינו אנחנו מפצים כי אנחנו חיים בסביבה פחות טבעית. וצריך יותר קלוריות לארוחה ולכן מבשלים. אני לא נגד האלמנט של בישול כפיצוי למה שאנחנו עושים בחברה היום. אבל אנחנו משלמים את המחיר. כי אנחנו אוכלים הרבה יותר קלוריות עם פחות זמן. וזה פוגע בנו לטווח ארוך, אבל זה עדיין הרע במיותו בהשוואה לחרדות קשות ולבולמוסים וטרנדים שמקשים על החיים ולהיות מסתגפים מרוחקים מהחברה, שזה גם לא מתאים, וללכת מקיצוניות אחת להפוכה, מבחינה של לאכול דברים כמו אגבי, סירופ אגבי שהוא כל כך נורא לבריאות, והוא הפך להיות טרנד להיט חזק מאוד, דווקא בגלל התנועה של הרוב פודיסטים, למרות שאפילו לא רע. אבל מספיק היה להגיד שהוא רע ואנשים קנו אותו, ולמרות שהוא נוראי, הוא מלא פרוקטוזה מרוכזת שגורמת לכבד שומני, ולמרות זאת הוא נמכר כל כך הרבה רק בגלל התנועה הזאת של הרע פודיסטים. אז אני מעדיף עלים ירוקים מבושלים. אם אפשר היה לעשות את הכל רע, זה היה אידיאלי לכולם, אבל היה צריך גם לחיות בסביבה אחרת. אנחנו לא חיים בסביבה הזאת יותר. אנחנו צריכים יותר קלוריות במכה אחת, כי אנחנו לא יכולים לאכול כל היום. מצב כזה אני אומר, בסדר, אפשר לבשל קדניות ודגנים, אבל צריך לדעת איזה וכמה ולמה ומתי. ויש מצבים שבהם אפשר להימנע מזה בתקופה ארוכה ולהגיע למצב בריאותי הרבה יותר גבוה. למה אדם הקדמון חי כל כך מעט שנים? אנחנו לא יודעים שזה נכון. אתה לא יודע שזה נכון. זה מיתוס של הרפואה הממסדית, שמטרתה להגיד, אנחנו הצלחנו להאריך את אורך החיים, למרות שהוכח שזה לא הרפואה הגרמה לתוחלת חיים יותר גבוהה. אז בואו נדבר על אנשים פרימיטיביים בשבטים שהם עדיין מבודדים. ועדיין נדבר עליהם. נדבר עליהם. תוחלת החיים ממוצעת, יותר נמוכה בגלל האינטנסיביות של הסביבה שבה הם חיים, א', תמותת התינוקות, ב', שגורמת לממוצע מאוד נמוך, כלומר אם 100 תינוקות מתים בגיל שנה, ו-100 אנשים חיים לגיל 100, כלומר יתר אנשים חיים עד 100, הממוצע יהיה 50, וכך מודדים תוחלת חיים. אם תיסע לילדים באפריקה, בטנזניה, כפי שעשיתי, או במקומות באסיה, אתה תראה בהרבה מקומות שברגע שבן אדם הגיע לגיל 18 או 20 או 30, כבר יש לתוחלת חיים הרבה יותר גבוהה מאשר האדם המערבי. הוא כשלעצמו. הוא פחות חולה והוא יגיע לגיל 80 בלי לקחת תרופה אחת. בלי לחלות מחלות כרוניות קשות ותמידיות. אנחנו עכשיו בפעם הראשונה בהיסטוריה המודרנית הגענו למצב שתוחלת החיים התחילה לרדת שוב, כי כל כך הרבה צעירים מתים מסרטן היום. כל כך הרבה מחלות כרוניות גודעים באיבם אנשים צעירים באופן כללי, לא רק ילדים. ולכן הממוצע התחיל לרדת. זה מראה שהגיעו מים מעד נפש מבחינה של רעלים סביבתיים ו... חוסר תזונתי ואלמנטים בעייתיים רגשיים כחברה. אבל תוחלת חיים של ימי הביניים, שזו הפעם האחרונה שיכולנו ממש למדוד, ימי הביניים אכלו נוראי. הם לא אכלו שום דבר טרי, הכל היה מבושל, הכל היה בשר, הכל היה תפוחי אדמה, מה שהם יכולו להשיג מצפון לאלפים. זה היה מתחת לכל ביקורת, אבל זה הספיק בשביל לשרוד
מספיק זמן כדי לייצר ולדות ולשרוד כגזע. זה הכל. זה מה שנקרא compatible with life, אבל לא compatible with health.